שלום ובוקר טוב לכל הנאספים, הנאספות, אשר הגיעו אלינו לכנס מכל קצות הארץ, ואין זו פרזה, מפני שהגיעו אלינו אפילו משדה בוקר. הזוג גרנות איתנו משדה בוקר. אנחנו די קנים ואנחנו רוצים להתחיל בזמן, ואכן הזמן הגיע, ואני מתכבד לפתוח את כנס חידושי מחקר של צפת סביב היותה אחת מארבע ערי הקודש. יש לפנינו יומיים קדושים שמצפים לנו, היום יום הרצאות, ואני אומר מספר מילים לגבי איזה סוג הרצאות הן, ומחר יש לנו יום של סיורים על פי ההרשמה שאתם הרשמתם מראש. מוריי, גבירותיי ורבותיי, בחודש ספטמבר שנת 2022, ביוזמת יד יצחק בן צבי ובברכתה וחסותה של המכללה האקדמית צפת, הוקמה קבוצת מחקר מקרב אנשי אקדמיה וחוקרים עצמאיים מכל קצות הארץ. כאלה חוקרים אשר רואים בצפת את בסיס הגותם ומחקרם היום יומי. לאחר שנה תמימה של פעילות בה נפגשנו להחלפת דעות ורעיונות, הקשבנו להרצאות מאלפות של חברינו וחברותינו חברי הקבוצה, מצאנו אי נכון להביא בפני הקהל הרחב את פירות המחקרים שלנו בכנס הזה. באופן אישי, אני מאוד מבקש להודות ליד יצחק בן צבי ולמרווה בלוקה, נציגת המוסד, על יוזמתם. ואני מבקש מאוד מאוד להודות מקרב ליבי כמרצה מזה 20 שנים במכללה הזאת. אני מבקש להודות למכללה שלי ולעומד בראשה פרופסור אהרון קלרמן, שברגע ששמע מפי על תוכנית הפעולה של קבוצת המחקר, פרס מיד את חסותה של המכללה על מפעלותיה, כפי שתשמעו היום. אז הגיע תורם של המברכים, ואני כבר מבקש להזמין את פרופסור אהרון קלרמן שיברך בשם המכללה שלנו. תודה רבה ינון, בוקר טוב וברוכים הבאים לכולכם למכללה האקדמית צפת. אנחנו רואים את עצמנו חלק מהעיר צפת, בנוסף לכך שאנחנו עוסקים בהענקת תארים אקדמיים ובהרכשת השכלה אקדמית. אם יהיה לכם טיפה זמן, אני מציע ינון שתפחות תציצו במבט על המכללה שמציגה בעצם במבנים שלה את תולדות הבריאות, נושא הבריאות בעיר צפת בעת החדשה. והמכללה הזאת נקבעה על ידי ות"ת בלי קשר למבנים שלה כמכללה שממונה על הרכשת נושא הבריאות לסטודנטים שבאים ללמוד בגליל. אנחנו שמחים מאוד על יוזמתו של ינון, תמיד איש יוזמות. אני מציע לכם להיזהר בימיים הקרובים שלא ייקח אתכם עם חבלים לאיזה שהם מערות אלומות שלא תדעו איך לצאת מהם, כי את זה הוא יודע לעשות טוב, להיכנס, הוא בדרך כלל גם יוצא, וחוקר פעיל, גם היום כשהוא בסטטוס של פרופסור אמריטוס של המכללה. אני מבקש לברך את כל השותפים, את יד בן צבי, ואת מרווה בלוקה בראשה, כמי שמתאמת יחד עם ינון את הנושא. אני מבקש גם להודות לדוקטור יאיר פד ולשולמית רון ממכון שכטר, ששותפים ליוזמה הזאת, ולכל המרצים שירצו לכם במהלך היום. אם באים לדבר על ההשפעה של ערי הקודש על תרבות ישראל, אני לא יכול ללכת ולעזוב אתכם בלי לומר לכם משהו לגופו של עניין שאולי יחכים אתכם במשהו. אנחנו כולנו רגילים לברך זה את זה בברכת חברים בימי שבת, שבת שלום, ורואים את זה כדבר טריוויאלי לחלוטין. שבת שלום זה לא טריוויאלי, משום שבכל האומות וגם בעם ישראל,
כשמברכים על חלק של יום, על יום, על שבוע, על חודש או על שנה, המילה הנלווית היא המילה טוב. בוקר טוב, ערב טוב, בערבית סבח אל חיר, באנגלית גוד מורנינג, כל שפה שתרצו אירופאית או מזרח תיכונית, הצירוף הוא טוב, צפרה טווה, בוקר טוב בארמית. אז הצירוף הוא תמיד טוב, וגם אצל יהודים, תחשבו על המושג גוד שבס, הברכה המקובלת בין יהודים אשכנזים לשבת, גוד שבס, שבת טובה. אז מאיפה באה השבת שלום הזה? אז מצירוף המילים הזה עולה כאילו שאולי זה בא מאחד הקיבוצים הראשונים, אולי את גניה, אולי כנרת בעמק הירדן של העלייה השנייה. ואם זה בעברית, שבת שלום, אולי זה יותר עתיק, אבל מקורו באחת מקהילות הספרדיות במזרח התיכון, אולי אפילו בספרד. אז התשובה היא, לא זה ולא זה. שבת שלום זה ביטוי שנולד בצפת. לא סתם נולד בצפת, אלא טבע אותו הארי בכבודו ובעצמו במאה ה-16. להזכירכם שהארי היה גם אשכנזי וגם ספרדי. הכינוי שלו הארי אשכנזי, רבי יצחק, מעיד שהוא אשכנזי. שם המשפחה שלו היה לוריה, זה שם משפחה אשכנזי. אבא שלו היה אשכנזי. אבל אמא שלו הייתה ממצרים. ההורים שלו התיישבו בירושלים, האבא של הארי נפטר כשהוא היה בן 9, אז הוא ספג מקצת מתרבות בית אביו, אבל אמו, אחרי שהתאלמנה, החליטה לחזור לפוסטת, הלוי קהיר, משום שאחיה היה איש עמיד, והיא ציפתה שהוא יפרנס אותה ואת בנה. ולכן מגיל 9 והלאה, הארי היה חשוף דווקא לתרבות הספרדית היהודית. כשהוא בא לצפת הוא עשה גם וגם, לפי עדותו של פרופסור משה אידל, הוא התפלל בבית כנסת אשכנזי, אבל הוא הכין את נוסח הארי, זה נוסח החסידים המכונה גם נוסח ספרד, שמנסה לשלב בנוסח אשכנז לנוסח ספרד. הארי, בשנתיים שהוא חי בצפת, הוא כמעט ולא כתב שום דבר. תורתו של הארי כמעט כולה נמסרה לנו מפיו של תלמידו, המסור רבי חיים ויטל. רבי חיים ויטל מספר לנו בשני ספרים שלו באותה לשון, בספר כוונות ובספר הפרי, הוא מציין באותה לשון את מה שהארי נהג לעשות בלילות שבת. וכך הוא כותב: אחר כך, הכוונה אחרי התפילה בליל שבת, אחר כך תלך לביתך ובכניסתך לבית תאמר בקול רם ובשמחה יתרה שבת שלום, כי הוא כחתן המקבל את הקלה בשמחה גדולה ובסבר פנים יפות. רוצה לומר, האישה מקבלת על עצמה את השבת כשהיא מדליקה נרות שבת, בעלה מקבל על עצמו את השבת כשהוא בבית הכנסת אומר מזמור שיר ליום השבת וברכו את השם המבורך, אבל צריך את המרחב המשותף, הבית, לקדש גם כן. ואת זה אומר הארי עושים כשחוזרים מבית הכנסת, אומרים שבת שלום. רוצה לומר, שבת שלום במקורה היה ביטוי שאומרים אותו רק פעם אחת, לא אומרים אותו כל הזמן, רק פעם אחת בכניסה לבית בליל שבת, וגם זה לא איחולים שבין אדם לחברו, אלא זו אמירה דתית, נותנים, מעניקים את קדושת השבת לבית המסודר וערוך לסעודת ליל שבת. אכן, כפי שאמרתי, רבי חיים ויטל מוצר לנו את הדבר הזה בשניים מספריו. הבן שלו, רבי שמואל ויטל, היה הרב של דמשק, ומציין במאה ה-17 את אותו מנהג בסידור שלו חמדת ישראל. התלמיד של רבי שמואל ויטל, רבי יעקב חיים צמח, גם הוא בדמשק, גם הוא מציין את המנהג הזה. ולא תאמינו, המנהג הזה עבר גם לגרמניה, ורבי יעקב עמדין באלטונה שבגרמניה מציין גם הוא את המנהג הזה, הוא משייך אותו באופן מיידי לארי, אבל אנחנו לא יודעים, אין לנו עדויות שהמנהג הזה התפשט בקהילות ישראל, שאנשים נהגו בכניסה לבית בליל שבת לומר שבת שלום. אז מאיפה נהיה הביטוי הדתי הזה החד פעמי, איך הוא הפך לאיחול שבין אדם לחברו, שאומרים אותו בצורה סתמית, לא רק בשבת, אנחנו רגילים לאחל שבת שלום לקראת שבת ביום שישי,
והמאדרין מן המאדרין נוהגים לברך כבר שבת שלום בסוף יום העבודה ביום חמישי, ואולי יש כאלה שאומרים את זה כל השבוע, אני לא יודע. אבל איך זה הפך לביטוי שבן אדם לחברו? ובכן, 20 שנה לאחר מותו של ארי, הגיע לצפת איש חשוב מאוד, רבי ישעיהו אורוביץ, המכונה השלה הקדוש. שלה, ראשי תיבות שני לוחות הברית, לספרו הידוע של אותו רבי ישעיהו אורוביץ. רבי ישעיהו אורוביץ מקורו באירופה. נולד בפרנקפורט, הוא כיהן ברבנות בכמה ערים באירופה, ויום אחד החליט שהוא עולה לארץ. הוא הגיע לארץ בסוף המאה ה-16, התיישב בירושלים, אבל ירושלים הייתה אז במצב כזה גרוע, שלא היה לו אפילו חברות הימי ללמוד גמרא. ואז הוא החליט לבוא לצפת. הוא בא לצפת, אבל זה היה כבר 20 שנה אחרי שארי נפטר, וצפת גם היא ירדה מגדולתה, אז הוא עבר לטבריה, גר בטבריה, הוא כתב את ספרו שני לוחות הברית בצפת ובטבריה, והוא נקבר, נפטר ונקבר בעיר טבריה. בספר השלה כותב רבי ישעיהו אורוביץ כך, וקיבלתי, אדם המבקר לחברו בשבת שחרית, לא יאמר לו כדרך שאומר בכל צפרא תאווה, רק יאמר לו שבת שלום או שבת טוב. שבת טוב זה תרגום של גוד שבס. לקיים, זכור את יום השבת לקדשו. איך זוכרים את השבת? בזה שמברכים אחד את השני, שבת שלום. אז הוא, כיוון שהוא בא מאירופה והכיר את המנהג של גוד שבס, עבר את צפת ולמד את הביטוי שבת שלום, אז הוא אומר, אם אתה מבקר את חברך בשבת בבוקר, תבחר מה עדיף לך, או להגיד גוד שבס, או להגיד שבת שלום. זאת אומרת, 20 שנה לאחר שהארי טבע את הביטוי הזה, כביטוי קדוש, הוא הפך להיות ביטוי של יחסים שבין אדם לחברו. הביטוי הזה הוטמע במבחר מקורות בארצות שונות, ואני לא אפרט כרגע, אני לא רוצה לגזול מזמנכם. המעניין הוא שיהודה גור, שכתב בתחילת המאה ה-20 את מילון גור, הוא ניסה למצוא מקור לביטוי שבת שלום. מאיפה הארי לקח את השידוך בין המילה שבת למילה שלום? זה נשמע לנו אלמנטרי, ביום חול מברכים שלום, אז בשבת מוסיפים שבת, אבל צריך להיות לזה איזה מקור, הארי לא ממציא דברים. והוא שייך את זה לברייתא שמופיעה במסכת שבת, בתלמוד הבבלי, ושאומרת, מספרת על מה עושים כשמבקרים חולה בשבת. שבנה איש ירושלים בכניסתו לבית החולה. בכניסתו אומר שלום, וביציאתו אומר, שבת ימי לזעוק, ורפואה קרובה לבוא, ורחמיו מרובין, ושבתו בשלום. אז כנראה שארי לקח את זה מהמקור הזה, הקשר בין שבת לשלום. אז חברים, הגעתם למקום ספוג תרבות, שמשפיע על תרבותנו, גם אם אנחנו דתיים יותר או דתיים פחות, אי אפשר להימלט מההשפעה של צפת בכלל, והארי וצפת של המאה ה-16 בפרט. שיהיה לכם בכיף. תודה רבה לפרופסור אהרון קלרמן על גם על דברי החוכמה וגם דברי הברכה, ואני מבקש להזמין את דוקטור יניב מזומן, שהוא מנכ"ל יד יצחק בן צבי, לשאת ברכה. בבקשה. בוקר טוב ותודה רבה. ראשית אני רוצה לומר שזה משמח להיות כאן בצפת ולפגוש את הקהל הגדול שהגיע לשמוע וללמוד מפירות המחקר. אנחנו אומרים מציון תצא תורה, אבל התקופה שאנחנו מדברים בה, צפת במאה ה-16, מצפת יצאה תורה. יצאה תורה שהשפיעה, ואני רוצה לומר, משפיעה על העולם היהודי, ואפילו הראו כמה וכמה מלומדים שלא רק על העולם היהודי, עד לתקופתנו שלנו. אני הייתי, לפני שהגעתי ליד בן צבי, הייתי
עסקתי בחינוך, והייתי נוהג להביא את תלמידיי בכל שנה לצפת. כי אני חושב שהפרק הזה הוא כל כך חשוב ומעניין בתולדותינו, בין היתר תשמעו עליו בכנס, כך שזה פרק שחייבים להכיר אותו בציר היסטורי קריטי ומעניין מאוד בתולדותינו. אומר שאתם יודעים, לפעמים בעיתונים יש שורה כזאת ששואלים, איפה היית רוצה להיוולד, באיזה תקופה, או את מי היית רוצה לפגוש? אתם מכירים את המדורים האלה? זה משתנה מעיתון לעיתון, מתקופה לתקופה. אז אחת התקופות שבאמת הייתי רוצה להיות בה, זה צפת במאה ה-16. נזכיר מקצת מהדמויות שהסתובבו כאן, רבי יעקב בירה ורבי יוסף קארו, עכשיו ערכנו ביד בן צבי ממש בשבוע שעבר, וכמה מהאנשים נפגשנו שם בכנס על רבי יוסף קארו והרמק, רבי משה קורדוברה הארי, רבי יצחק לורי אשכנזי, רבי שלמה אלקבץ, רבי משה אלשיך המבית, רבי יוסף מטרני, וזה גורי הארי ותלמידיהם ותלמידי תלמידיהם. והזכרנו עדות של נושאים על מה קרה כאן בצפת. ואחת החידות המרתקות, איך עיר קטנה בגליל, אני מקור משפחתי בטבריה, אז הצפתים שאני אומר עיר קטנה בגליל, אז אני גם מגיע מעיר קטנה בגליל, הופכת למרכז כל כך משמעותי. ואני חושב שאנחנו צריכים לחשוב על צפת כמו על כל תופעה תרבותית, ספרותית והיסטורית בהקשרים רחבים גם. הפרויקט הזה שאנחנו חלק ממנו, זה פרויקט שקורה ביד בן צבי, שמתעסק עם ארבע ערי הקודש או ארבע ארצות הקודש, כן, הכינוי לצפת, טבריה, חברון וירושלים. ובמסגרת המחקרים של המכון לחקר ארץ ישראל ויישובה, הוחלט לערוך מיזם מחקר מקיף על הערים האלה, ולאפשר לבחון את תולדותיהן, את התושבים, את האופי, את מרקם החיים בארץ. כל קבוצת מחקר, שגם הכנס הזה הוא פרי של עבודה של קבוצת מחקר, מייצרים מחקרים חדשים וכנסים, וככה אני חושב שהמחקר מרוויח והציבור מרוויח. אני יכול לבשר שבקרוב, ממש בעריכה האחרונה, תצא חוברת אתמול, שזה כתב עת שמרבה, שהזכרת אותה פרופסור קלרמן, כתב עת שמרבה מובילה ועורכת, אז תצא חוברת על העיר צפת, שמרכזת הרבה מפירות המחקר של הקבוצה הזו, ולא רק. אני רוצה לקרוא קטע קצר. הזכרתי שהייתה השפעה שעדיין קיימת לצפת, שאני וילדיי אומרים כל בוקר בעקבות קטע שמופיע בשער הכוונות. קודם שהאדם יסדר תפילתו בבית הכנסת, צריך שיקבל עליו מצוות ואהבת לרעך כמוך, ויכוון לאהוב כל אחד מבני ישראל כנפשו, כי על ידי זה תעלה תפילתו כלולה מכל תפילות ישראל, ותוכל לעלות למעלה ולעשות פרי. ובפרט אהבת החברים העוסקים בתורה. צריך כל אחד ואחד לכלול עצמו כאילו איבר אחד מן החברים שלו, ובפרט יש לאדם, כן, וככה הוא ממשיך, וגם בשאר הגלגולים, בספר החזיונות של רבי חיים ויטל, הוא כותב את אותו רעיון, גם הזהיר מורי זל, כן, מורי זל זה תמיד הארי, לי ולכל החברים, שהיינו עמו בחבורה אחת, שקודם תפילת שחרית, נקבל עלינו מצוות מעשה של ואהבת לרעך כמוך. וכמה המילים המופלאות האלה של הארי רלוונטיות לימינו. אני רוצה לומר שבקבוצות המחקר ובחוקרים ובחבורה שמתכנסת כאן היום, אני מקווה שנזכה לאהבת חברים, ככה שהארי העריך בה. הזכרתי את ההקשרים הרחבים, כן, ב-1517 הסולטן העות'מאני
סלים הראשון כובש את המרחב מידי הממלוקים. בצפת, שהזכרתי שהייתי שמח להיות בה באותה התקופה, מגיעים אנשים ממגורשי ספרד, פורטוגל, מסיציליה, מאיטליה, מדמשק, ממצרים, וזה רק רשימה קצרה. ולכן המרחב כאן, בין היתר, הציר הזה הוא כל כך מרתק. צריך לבחון גם את ההקשרים הכלכליים שקורים בצפת באותה תקופה. וזה ממש, ממש על קצה המזלג. הדפסת הזוהר באותה תקופה, במונטובה ובקרמונה, בשנים של י"ח, ש"ק, ש"ט, מה ההשפעה שלה על צפת. כל זה ועוד, בכנס מרתק שלפנינו, אני רוצה להודות גם למכללת צפת, השותפים שלנו בהקשר הזה, והזכרנו במשפט אחד שאולי תמיד צריך להעמיק שותפים, שותפויות, ולהעמיק את המחקר והלימוד. אז תודה לך, פרופסור אהרון קלרמן, ולכל המכללה ואנשיה. אני רוצה להודות לפרופסור עניון שבתיאל, הזכרת את ההרפתקנות, אז אנחנו ככה קצת מכירים, אבל שמעך הטוב הגיע אליי, ודוקטור יאיר פז, שמרכזים ומובילים את קבוצת המחקר על צפת, את שולמית רון, שמרכזת את הקבוצה. אני רוצה להודות לראשי מכון ארץ ישראל וישובה ביד בן צבי, פרופסור ריחב רובין, בוני בלשוננו, ודוקטור אמנון רמון. ובאמת להודות תודה מיוחדת למרווה בלוקה, שאצלנו ביד בן צבי מובילה יוזמות רבות וטובות. הזכרתי את כתב העת אתמול, וגם קבוצות המחקר, וספציפית הכנס הזה. אז תודה לך מרווה על החן והעין הטובה והיוזמה. אני רוצה להודות גם לכל המרצים והמרצות שמופיעים בתוכניה כאן. יצא לנו להיפגש מפעם לפעם בכנסים, או לפעמים בכתבי העת. פרופסור אלחנן ריינר, נפגשנו זיעתה, דבר חגי המיצור, הרפז הזכרתי, דוקטור מתירואי, תרצה, קלרמן, שלומית רון, דוקטור אייל דוידסון, יוסי סטפנסקי, הארכיאולוג שככה מכיר את את הפינות, אייל דוידסון, עניון הזכרנו, רבקה ודוקטור מיכל בן יעקב, דוקטור חנוך רון, שמיכל בן יעקב גם מכירה את עיר הולדתי, טבריה, ואני חושב ומצפה שיהיה לנו גם חידושי מחקר, גם יום מחכים. אני רוצה רגע לגבי הציפיות, לא נפענח את חיטת צפת במאה ה-16. הכתבים ממשיכים להתגלות ולהיערך, אבל אולי עוד מושג. אני רוצה לאחל לנו שיהיה לנו כנס מחכים, משמח, שיהיה בו אהבת החברים, אהבת המחקר, ולימוד וחידוש לכולנו. תודה רבה ובוקר טוב. טוב, אז באמת תודה רבה לך דוקטור יניב מזומן על דבריך, ואני כבר רוצה לאמץ את הברכה והתקווה שלך לגבי חברות ואחווה. אז הנה אני מבקש להזמין את ידידי ושותפי לקבוצת המחקר, את דוקטור יאיר פז, שנענה תוך אלפית השנייה לכך שנחבר בין שתי הקבוצות, והרי לכם הפעילות שלנו באמת התברכה בכנס הנפלא הזה. דוקטור יאיר פז, בוא תברך בשמנו. תודה רבה. אכן, כששמעתי לראשונה שמתגבשת קבוצת חוקרים שעוסקת בצפת במסגרת יד בן צבי, ועם שותפות עם אנשי צפת, עם מכללת צפת, אז בשבילי זאת הייתה הזדמנות כמו כפפה, אבל לא תיארתי לעצמי שבגלל שכל כך שמחתי שיהפכו אותי לאחד מהמארגנים של התהליך הזה. חשבתי שאני אבוא, אשמע מחקרים, אספר מה שאני חוקר, אבל פתאום מה שנקרא
כפו עליי הר, והנה אני כאן מברך בשם הקבוצה, ואני שאלתי את עצמי באמת, מתי התחילה ההתעניינות שלי בצפת? זה מעניין, כשחוקר עוסק בנושא מסוים, אז הוא שואל, או אחרים שואלים, מה, אתה לא נולדת בצפת, אתה לא, אפילו לא מהגליל, מה פתאום, מה לך ולצפת? זה כמו שאני בהקשר של ירושלים, חוקר את הנושא של, של העדה הגורג'ית, הגיאורגים, הגרוזינים בירושלים, אומרים לי, רגע, אתה גרוזיני? זאת אומרת, אני צריך להיות גרוזיני כדי לך, אני צריך להיות משהו קשור. אז באמת, בכל אופן, שאלתי את עצמי איך הגעתי להתעניינות בנושא הזה, ודווקא לא הייתה לי תשובה חד משמעית, כמו שתכף נראה שלגבי צפת אין תשובות חד משמעיות. למשל, חשבתי שאולי כן יש איזשהו אצלנו, חשבתי על אפשרות הראשונה, שיש לי חבר טוב מצפת, שהכרתי אותו בצבא או בישיבה, ידידי היהודה, בן משפחת יהודה מצפת, אחר כך, אז אמרתי, יכול להיות, אבל באמת זה השאיר לי זיכרונות טובים, הביקור בבית שלהם העתיק פה בצפת, והקשר עם המשפחה, עם ההורים, זה סוג אחד של קשר שנוצר לך עם מקום. הסוג השני, סבא שלי סיפר לי שסבא שלו קבור בבית העלמין העתיק בצפת, שהוא הגיע מטרנסילבניה, ממרמורש סיגט, הוא הגיע לצפת לזקנותו, והוא קבור פה בבית העלמין, והוא לא הצליח למצוא את הקבר שלו, וזה באיזשהו שלב אתגר אותי, ועל זה כתבתי מאמר בחוברת שמרווה עורכת של אתמול הקרוב על צפת, יש שם מאמר על הסיפור הזה. והאפשרות השלישית, כשאני הייתי סטודנט במכון שכטר לרבנות דאז, שמעתי קורס מפי רחל אליאור, פרופסור רחל אליאור, על הקורס היה על מקובלי, הנושא היה על כל מיני תיאולוגיות של דרכי סוד, הנושאים שהיא עוסקת בהם, ואני אמרתי לה, תראי רחל, אני גיאוגרף פשוט, אני רוצה לכתוב על צפת בתקופת המקובלים, כי יש לי תחושה שיש פה דברים מעניינים, והיא אמרה, בסדר, תכתוב ואני אקרא ואשמח ללמוד גם דברים על הציר הזה. בכל אופן, כך התחיל הסיפור, והתחלתי לחקור, והתחלתי להעמיק, וכתבתי, פרסמתי פה ושם דברים שקשורים בצפת, ואז פתחתי קורס על צפת, וכל שנה אני מביא את הסטודנטים שלי שחלקם נמצאים פה, לסמינר של 3 ימים מרוכזים על צפת במאה ה-16, ומבחינתי הנושא המרכזי הוא היה ועדיין נשאר, למרות שאני עוסק, אני יודע, מעל 15 שנה בנושא של צפת, החידה של צפת. למה צפת? וזו שאלה שמלווה אותנו, הרי מים, מקורות מים בשפע אין פה, תמיד יש סיפורים על מחסור במים. קרקעות, חקלאים, גם כן, זה לא השוס החזק, מחצבים, דרכים, אפילו הצמר, אנחנו נשמע משולמית, שזה לא היה מה שחושבים בדיוק. אז השאלה כמובן, היא תהיה מה זה צפת, ואני חשבתי יותר מזה, המילה צפת עצמה, השם צפת, כצפת כמקום הזה, בשפה העברית, האותיות צדיק פי תף, היא משהו צעיר מאוד. כי יש לנו שמות שאנחנו מכירים, יוסף ומתתיהו, שפף וצפת, אבל המילה צדיק פי תף, שמוכרת במקרא לעיר שנמצאת בכלל בדרום הארץ, פתאום היא נהייתה צפת, המקום הזה, וזו חלק בעצם מהשאלה, למעשה אתם יודעים מתי מתחילים לומר צפת בצדיק פי תף? נדמה לי שזה בתשובות הר"ן, אם אני מצאתי נכון, שם הוא כותב, זאת אומרת ממש בסוף הראשונים, תחילת האחרונים, מה שנקרא, מופיע השם צדיק פי תף, למיטב ידיעתי, אולי אלחנן יוסיף על זה משהו, אבל הסיפור הוא סיפור מרתק. אז בקיצור, אני אומר, יש פה נושא מאוד מעניין, אני לא רוצה להאריך, אתם תשמעו כבר מהמרצים את כל הדברים. על השאלות האלה נעסוק בהם גם היום בהרצאות וגם מחר בסיורים, נעסוק בשאלות האלה. אז אני מודה למרווה ולשולמית מצוות ההיגוי והביצוע של
של קבוצת המחקר שלנו, למוסד המלווה יד יצחק בן צבי, ולמוסד השותף והמערך מכללת צפת, ואני מאחל לכולנו יומיים מרתקים ומחכימים. תודה. תודה רבה רבה לכל המברכים, והנה הגיעה העת לפתוח בכנס לשמו. אם כן, אני מבקש להזמין להרצאת הפתיחה של הכנס שלנו את פרופסור אלחנן ריינר. רגע, יש לו איזה 10 משפטים לומר מי אתה. תנוח, ניקח לפחות איזה שעה. תמיד אומרים, אין צורך להציג את המרצה. כן, אבל לי יש צורך אז להציג את המרצה, מפני שפרופסור ריינר הוא אחד מהחוקרים הבולטים של יהודי ארץ ישראל בשלהי העת העתיקה וימי הביניים. פרופסור ריינר מרצה בחוג להיסטוריה של עם ישראל באוניברסיטת תל אביב. שדות המחקר העיקריים שלו הם חקר ההיסטוריה התרבותית של יהודי מזרח ומרכז אירופה בעת החדשה המוקדמת, וחקר ההיסטוריה התרבותית והדתית של יהודי ארץ ישראל, כאמור בעת העתיקה וימי הביניים. צפת בתוך כל אלה. בבקשה, פרופסור ריינר. אל תשכח את המים. צריכים להעביר את זה למקום, הכל עבר. עכשיו איך אני מעביר את השקופיות? אתה מעביר שקופיות על ידי לחיצה על הדבר הזה. בסדר, לא רואה. זה למטה אחד ולמעלה חזרה. נתחיל רגע ביופי. טוב, רבותיי, אני מודה שאני שמח להיות כאן, אני שומע על המכללה הזאת כבר שנים, אני נשמע טוב בסוף? נשמע מצוין. לא, בסוף טוען שלא, אם אני רואה את עכשיו יותר טוב? הייתי מעדיף לא להחזיק את זה ביד, רגע, זה צריך להיות, לא? כן, אבל שניהם פועלים. עובדים? עכשיו שומעים יותר טוב? מצוין, יופי. אז אני חוזר, קודם כל אני רוצה להודות על הזמנתי לכנס הנהדר הזה, האמור להיות נהדר, הוא עדיין לא התחיל, אין לי ספק שכך יהיה. אני חייב את התודה הזאת לראשי הקבוצות שנזכרו כאן שוב ושוב, אבל בעיקר לחברי הטוב ינון שבתיאל, שככל שהוא תושב הגליל ואני תושב יהודה, הרי אנחנו מנהלים קשרים זה כבר עשרות שנים, אני חושב, מיידעים אחד את השני במעשיו ונפגשים לעת מצוא. אז קודם כל תודה לך ינון על ההזמנה, ואני רוצה לעבור להרצאה עצמה אחרי שכבר נאמרו דברים רבים לחלקם אשוב בהמשך. כאשר אנחנו מדברים על צפת, אנחנו בדרך כלל, כפי שנראה היה מהמברכים, גם מפרופסור קלרמן, גם מדוקטור מזומן, וגם מדוקטור פז, אנחנו מתמקדים במאה ה-16, מאמצע המאה ה-16 והלאה, אם נזכר רבי יעקב בירב מעט שנים קודם לכן. כלומר, בעצם אנחנו מתמקדים בקבוצה מאוד מוגדרת, מאוד ברורה, והם המגורשי ספרד, אותה אליט שמרכזיה הלכו ונבנו באותה תקופה באירופה בעיקר, ובאימפריה העות'מאנית, באיסטנבול, באיזמיר, בסלוניקה, בהמבורג, באמסטרדם מעט יותר מאוחר. כלומר, אותו חצי אי איברי שהתרוקן מתושביו והתפזר בעיקר מסביב לאגן הים התיכון, שם הוא בנה את הווייתו. ועל כן דמויות שנזכרו פה, ברובם הגדול, ידועים אני מניח לחלק נכבד מהנוכחים. שלא לדבר על הארי ורבי יוסף קארו, שלא לדבר על רבי יעקב בירב, אבל פחות ידועים, רבי אליעזר הזכרי, שלמה אלקבץ נזכר לא פעם בדברים קודם כבר, ועוד אחרים חשובים יותר, חיים ויטל בלא ספק. אין ספק שבצדק הזרקור מופנה כלפי החבורה הזאת, שיצרה מצב שהוא, כפי שקרא לזה יאיר נדמה לי,
חידת צפת. אותה חידה, איך עיר שנמצאת בפאת מזרח, הרחק מכל המרכזים היהודיים, המסחריים, הכלכליים, התרבותיים, מרכזי הדפוס, ולא נתפס לחמשת הספרים שנתפסו בצפת, וערכם לא היה גדול בתולדות התרבות היהודים. אני רוצה אבל מצד שני, מעבר לחידה כיצד זה קרה, אני רוצה להעיר את תשומת לבכם לשאלה למה זה קרה דווקא כאן ואיך, קצת רמז לזה יאיר בדבריו, אבל אני אלך בכיוון שלי, אני היסטוריון, אני לא גיאוגרף, ואני רוצה לנסות להתמודד עם זה על ידי הבנת המרחב, ברשותכם. אני רוצה לנסות לראות את המרחב מתוך טענה אחת, מתוך הנחה אחת, שאני אנסה לא כל כך להוכיח אותה, אבל לעקוב אחרי טקסטים, טקסט אחרי טקסט, ולראות, לבנות את המרקם שהטענה הזאת בנויה ממנו, ולקראת הסוף, יש לנו 45 דקות בלי עין רעה, זה לא מעט, לקראת הסוף אני גם אשמח לשמוע האם עלה בידי להצביע על מה שאני מתכוון. צפת לא מולדת, היא לא כמה יש מאין. לא העיר צפת. העיר צפת, כולנו יודעים, 1266, המבצר הצלבני נופל בידיו של בייבאוס, מכאן ואילך הוא עם רוחו הגדולה, הוא מחליט להקים כאן עיר, בונה מוסדות וכו' וכו'. ישנה קהילה יהודית מאותה שנה פחות או יותר, כפי שתראו מיד עוד הרבה לפני, אבל הקהילה לא ברורה די הצורך, תכף, ובזה אני רוצה לעשות. מה יש בקהילה הזאת שכאשר במהלך המאה ה-15 שבהתחלה בעצם התכוונתי לדבר עליה, להתחיל לעקוב אחרי דברים קודמים, בסוף שיניתי את דעתי מסיבות שונות ואני בחרתי בדרך שאציג לפניכם עכשיו, מה יש בסביבה הזאת שבסופו של דבר מביא את האנשים? קל לנו להגיד יש קברים קדושים, זה לא מספיק. אפילו קברו של רבי שמעון של רבי שמעון בר יוחאי לא מספיק כדי לבסס העתקה חד משמעית של אליט תרבותית מפוזרת. זאת לא קבוצה, אליט תרבותית מפוזרת. זה בא מגלות ספרד, אחד בא מפורטוגל, חלק באים מאדירנה, בירת המדינה הביזנטית העות'מאנית לפני כיבוש איסטנבול, חלק מגיעים מסלוניקי, הכל מגיע או מצפון אפריקה. אין כאן קבוצה, יש משהו כאן שהוא עומד ביסוד הדברים. אז אין לי פתרון לזה, או אולי יש אבל אני לא רוצה להגיע אליו. אני רוצה במקום זה להשקיע קצת מאמץ לראות את המרחב הכולל, איך נראה המרחב הצפתי כאשר אותם חכמי ספרד מגיעים אליו, נמצאים בתוכו, והם לא נמצאים מאמצע המאה ה-16, כפי שאנחנו רואים את הדמויות האלה שנזכרו כאן, הערי מגיע עוד בשנות ה-70, אבל פחות או יותר אמצע המאה ה-16, או נתחיל ביעקב ברב שנות ה-30. הם מגיעים קודם. לאורך, אם הייתי סורק את כל ההגירות לצפת, מאז שאנחנו יודעים אליהם, היינו מגלים שכבר במאה ה-12, סליחה, השם צפת כבר נזכר. השם נזכר, ויהודים מצפת גם נזכרים. לעתים אנחנו אפילו מתחילים לראות איזשהו שביב של ידיעה על ייחוד דתי מסוים. כן? הטענה שאני רוצה לטעון, ואני לא הוכיח אותה, שיש משהו בהוויה הגלילית, שצפת היא לאט לאט הופכת להיות הגרעין העירוני שלו, אבל מולו יש יסוד חזק מאוד, כפרי דווקא, כפרי דווקא, שהוא בעצם יוצר את המצב. יש לו עולם דתי אחר, שונה לגמרי. אתם יכולים לקרוא לזה קברי צדיקים, זה לא קברי צדיקים. אני מעדיף לקרוא לזה מקומות קדושים. גם זה לא העיקר. יש עולם שלם, שאנחנו רואים ניצוצות ממנו, אנחנו רואים מדרשים מאוחרים, אנחנו רואים פיוטים משלבים מסוימים. אבל אני רוצה קודם כל להגדיר את הגבולות. אלה הם יהודי ארץ ישראל. אני רוצה להפנות את תשומת הלב, בפגישה שלנו היום, לעמוד על אופייה של הסביבה הצפתית, כאשר בעצם היסוד המעמיד שלה הוא אינו היסוד הספרדי, שהוא יוציא את שמה לתהילה לא רק בכל העולם בזמנו, אלא לדורות, עד היום, כפי שאני פטור מלעסוק בזה כבר שעסקו בזה לפניי. אבל בתוך המרחב הזה, ששם זה צומח, קיים ציבור עם עולם דתי מוגדר, ברור, שמושך מצד אחד, לא האנשים, אלא מה שקורה בתוכו.
הערכים הדתיים שלו מושכים קבוצות מסוימות אליהם, ולמשל קבוצות אחרות לא, קבוצות אחרות יגיעו דווקא לירושלים באותו פרק זמן עצמו. כלומר, יש משהו מהותי בשני הדברים הללו, עליהם אני רוצה לעמוד. אני רוצה לתאר את הגליל כקבוצה של יהודים שנקרא להם לדקות הבאות מוסתר ערבים, אני תכף אשנה את השם, אל דאגה, מוסתר ערבים, כלומר, כך קראו להם הספרדים, המדמים להיות ערבים, כן? או הדוברי ערבית בעצם, זה מה שאפיין אותם, המוסתר ערבים, או בספרדית יהודית מוריסקוס, שזה אותו דבר, פחות או יותר, שהם יושבים, הם, יש בהם יסוד עירוני שחי בצפת, לא, לא, לא קטן, מצד שני יש, הם ממלאים את הכפרים מסביב סביב. בתוך הדברים האלה מתחולל עולם דתי מסוים, מנהגים, הלכות, אמונות ודעות, אפילו מוסדות, המקום הקדוש. המקום הקדוש הוא לא קבר צדיק, קבר צדיק זה פרק בתודות המקום הקדוש. הם בונים מערך של מקום קדוש, מעין מקדש זוטה. לא בית הכנסת ולא בית מדרש, גם בית כנסת וגם בית מדרש, אבל המקום הקדוש הוא הוויה דתית עצמאית יחידה במינה, שלא ניכנס אליה כאן, למרות שבשולי הדברים יתעלה. אני הכנתי כאן כמה תעודות, ונתחיל לטייל על תעודות, אגבם אני אעביר את המסר, אני מניח שלא נגיע לסוף, אבל הדברים יתבהרו. נתחיל בעצם באיזו היכרות כדי לקבוע את סדר הזמנים, לאחר מכן נגיע לפגישה בין הספרדים לבין אותם מוסתר ערבים, ונתקדם הלאה ככל שהזמן יותיר לנו. אני לא הסתכלתי על השעון, אתה תסתכלת, טוב מאוד. אגב, התמונה הזאת, אם מישהו מתעניין בה, בעיניי הקברל נפלא, הוא מעשה ידיה של אנטיכו. כן? הטקסט הראשון, התמונות מהסביבה הזאת יפרידו בין מעבר משלב לשלב בהרצאה. הקטע הזה הוא קטע משנת 1210, נכתב על ידי נוסע שאנחנו לא יודעים עליו הרבה, שמואל בן שמשון, אבל הוא מספר על עלייה לרגל שבתוכה גדול חכמי פרובנס נוטל חלק. בתוך העלייה לרגל הזאת, הזיאר על הגליל, שנעשה דווקא בחורף, בחודש אדר, הוא מתאר את פורים גם בכפרים הללו, יש שתי דמויות מעניינות, מלבד הכותב וחבריו, שלושתם פרובנסלים. האחד זה רבי יונתן הכהן מלונל, אדם שמתדיין עם הרמב״ם על המשנה תורה, והוא שואל את הרמב״ם מבאיגרת גדולה שורה של שאלות שעומדות ביסוד, שהתשובות של הרמב״ם הן מהדברים החשובים ביותר שהגיעו לידינו על עולמו הדתי ועל מפעלו הספרותי גם בעיקר. והאדם השני, אנחנו לא יודעים את שמו, אבל תורו הוא ראש הגולה. ראש הגולה, אל תיפלו מהכיסא, זה הוא לא בא יהודי מבגדד להוביל זיירה מחברון לכפרים בגליל העליון, אלא הוא אחד ממשפחת ראשי הגולה שהם הסתובבו במזרח. לעתים הם נקראים ראשי גולה, לעתים הם נקראים נשיאים, זה מקובל יותר. בואו נקרא את הדבר הזה רק כדי למפות, נראה איך נראית הסביבה הזאת בשנת 1210, עשרות שנים אחדות עוד לפני בייברס, עדיין המבצר הצלבני עומד, והנה יש לנו כאן תיאור של צפת, המילה צפת מופיעה, יאיר, כאן ב-1210, גם לפני גם. ומשם הלכנו לצפת, לא נשחזר את כל המסע של שמואל בן שמשון, אתם יכולים למצוא אותו אפילו במסעות ארץ ישראל של יערי. משם הלכנו לצפת, אני כמובן לוקח רק את הדברים הרלוונטיים לטיעונים שלנו. והלכתי אני לבדי וראש גולה, כן? אני הכותב הולך עם ראש הגולה לכפר ברעם, כן? משם הלכנו לכפר אמינו, שהדעת נותנת שזה עמוקה, זה פשוט שיבוש של מעתיק, לכפר אמינו. משם באנו לכפר אמינו, משם באנו לנברתה, שיש לנו ממנו שריד קלוש של בית כנסת, נברתן, בירידה לעמוקה. וחזרנו לצפת ועשינו שם שבת. כלומר, יש כנראה יהודים שם בצפת, הרבה לפני, לא הרבה, אבל לפני הכיבוש הממלוכי, ובכל אלו המקומות יש קהילות שיותר מפת מניינים. בכל אחת מהקהילות, הקהילות האלה הן בסדר גודל של 80 איש. כן? 80 גברים, כלומר, 80 ראשי משפחה. הנה, אנחנו פוגשים לאט לאט שורה של כפרים ועיר אחת, או אפילו שעדיין בייברס עוד לא הקים את העיר,
כיוון שמדובר בהוויה שמתנהלת מסביב למבצר פרנקי, הדעת נותנת שמדובר בסוחרים, מדובר באנשים ספקי שירותים שונים, שמנהלים בעצם אופי חיים עירוני, לא בכדי ביימרסטר, הוא לא יצר מהפכה. משם הלכנו לגוש חלב, ומצאנו בדרך עיר ששמה כיסמה, משם עלינו למורן, עם עירון כמובן, משם הלכנו לגוש חלב ועמדנו ועשינו פורים, שזה מאוד מעניין, אבל לא ניכנס כרגע לפרטים. כלומר, אנחנו יודעים בדיוק את התאריך, מדובר בחורף 1210. איפה זה קיסמה? קיסמה זה מקום שידוע לנו היטב, זה רק חורבה היום. קיומה. מה? קיומה? קיומה, כן, בדיוק. ובכל מקום בוענו, שימו לב, בכל מקום בוענו, שם יוצאים עמנו יותר מבית מניינים לכבוד ראש הגולה. השבועה יצאה 20 איש בערך בכל כפר יוצאים לקראת ראש הגולה. אז יש גם איזה תקשורת, אנשים יודעים שהוא עומד להגיע. אולי זה תקשורת פנימית, אבל על זה לא ניכנס. יש מקום, יש קהילה, הקהילה הזאת מקושרת עם המוסדות, עם דמות דתית, ואנשים עולים לזה. אבל הם כפריים. הם כפריים. זה המקום שיש יסוד לא עירוני בארץ ישראל. עוד תעודה, תעודה הרבה יותר קשה לקריאה, אז אני מבקש את תשומת לבכם. זוהי תעודת גניזה מסביבות 1290. התעודה הזאת, אני מביא אותה למרות הקושי בקריאתה, היא אגב גם, היא גם לא שלמה. אני זכיתי לקרוא אותה במקור בקיימברידג', אפילו להשלים את השורה הראשונה שהמפרסם הרשמי, מן, שאנחנו כולנו חייבים לו תודה על כל מפעל הגניזה העצום שלו, לא קרה, אבל אני רוצה לראות מה בעצם מתואר כאן בעולם הקדם מאה ה-16, כן, בעולם הקדם הרב תרבותי שהולך ונוצר. בינתיים אני מסתפק בתרבות האחת. התרים חסדיו, זה מכתב קטוע, אני כבר אולי אני אקדים בכל זאת כדי שלא, בכל זאת אנחנו לא בסמינר, אז אני אגלה את הסודות מיד. זהו כתב אמון, כתב נאמנות ששולחים ראשי קהילות הגליל לנגיד, רבי דוד הנגיד, נכדו של הרמב״ם, שגולה מקהיר בגלל איזה מרד פנימי שם בקהילה היהודית, ומתיישב באקו, ונמצא באקו כמעט עד ל-1291, כלומר עד לכיבוש הממלוקי, הסוף השלטון הצלבני. הוא נמצא, אבל זה כנראה, זאת התפיסה המקובלת, אין לי ספק, ולא כאן המקום לברר למה, שהוא בעצם הופך להיות, הוא שולט ומטיל את שררתו במובן הטוב של המילה על הגליל כולו ועל ארץ ישראל. הוא דמות חזקה מאוד בזמן שהוא שוהה באקו. התרים חסדיו, קהל צפת, הקהל הקדוש, על מה שכתוב במפורש, אני לא יודע בדיוק למה זה הולך, הן מיד דבר השם יתברך, נאום הנרצה למצוות אדוננו. אני עבדך, אוזני נרצעת כביכול. נאום, אני, אגב, אדוננו זה תואר, כשזה מדובר לאדם חי, זה תואר שמדובר תמיד או על הנגיד או על ראש הישיבה הארץ ישראלית שכבר לא קיימת באותה תקופה, או דואכת לגמרי. נאום הנרצה למצוות אדוננו, סעדיה בן עובדיה, סעדיה בן עובדיה, זיכרונו לברכה, הנסמך בצפת מפי אדוננו. כלומר, הנגיד מסמיך חכם סמוך ראש בית דין בעיר צפת, סביב שנת 1280-85. בסדר? המשך הזהו. השני אומר כמעט את אותו הביטוי. עוד פעם ביטוי הכנעה. אהבתי את אדוני, לא יצא חופשי. דוד בן משולם, זכרונו לברכה. פנחס בן משולם וכו'. העבד יעקב הכהן בעיר ביריה סמוכה לצפת. שימו לב, יש לנו כאן כבר, קצת נרמז כבר על ידי שמואל בן שמשון, או שמואל בן שמשון ליתר דיוק, אבל פה זה מאוד ברור. יש כאן עיר עם חכם נסמך, ומסביבו כל מיני נושאי תפקידים. כן? אני מכיר רק חלק מהתעודה, כך שנצטרך להסתפק בתארים שמופיעים פה. סעדיה בן דוד, אלעזר בן ישעיה החזן, בעיר עין הזיתון הסמוכה לצפת, רבי ששון בעיר אלמה, אלעזר באלוויה הסמוכה לגוש חלב, ויש עוד איזה 3-4 נושאי תפקידים. כלומר, יש לנו פתאום מבנה שכל הר הגליל העליון יש בו תשתית קהילתית עם נושאי תפקידים, כאשר נושאי התפקידים האלה קשורים אל מרכזי התרבות היהודית, הנגיד, שבמקרה נמצא באקו באותו פרק זמן, גם נלחם על כתבי אביו, באותה תקופה מתנהל חרם נגד זהו,
אז צפת כנראה יש לה כאן איזה מסורת יחסית קדומה של עיר מרכזית, לא רק בגלל המהלך הדרמטי שנוקד בייברס בבניית העיר צפת, אלא המעט היסודות האורבניים שהיו בה בזכות המבצר הצלבני, ואולי עוד קודם לכן, ואולי עוד קודם לכן, אבל לכך אני לא רוצה כרגע להיכנס. מכל מקום, יש משהו שאי אפשר להתעלם ממנו כשאנחנו באים לדבר על צפת ההיא, שאנחנו נגיע אליה לא עוד הרבה זמן. הדבר האחרון שאני מביא זה מאיגרת הרבה יותר מאוחר, מ-1488, רבי עובדיה מברטנורא מגיע לירושלים, והוא לא מגיע לגליל בכלל. אבל אחיו שואל אותו שאלה, מה הוא יודע על הגליל? יש לו שלוש איגרות, שלושתן נמצאות באיגרות ארץ ישראל של יערי, תזכרו חובבי ארץ ישראל, יש לנו איגרות ארץ ישראל של יערי, יש לנו מסעות ארץ ישראל, ויש לנו שלוחי ארץ ישראל, וזה רק חלק קטן מאוד מהפרויקט הספרותי של הביבליוגרף הענק הזה, עובד הספרייה הלאומית שהיה, ואני מציע לכל מי שלא מכיר את זה, וחובב ארץ ישראל, לעשות היכרות מהירה, עם השניים הראשונים לפחות. שלוחי ארץ ישראל זה ספר קצת למדני ופחות שוטף, אבל כאן איגרות וספרי מסע, מה יותר מעניין מזה? מתוך האיגרות נמצאת אחת המהדורות, שהיום יש מהדורה קצת יותר טובה, לא משנה. שלוש האיגרות של עובדיה מברטנורא, שהראשונה שבהן זה אנציקלופדיה לחיים היהודיים בתקופתו, בדרך מאיטליה עד ארץ ישראל, ובעיקר בירושלים, מאוד מומלץ להכיר את זה. הוא כותב, והאיגרת השנייה זה תשובה לאחיו, אחיו שואל אותו כל מיני שאלות על ארץ ישראל, אחיו עדיין בתוסקנה, והוא עונה לו כך, הוא שואל אותו מה קורה בגליל, על הקברים, על הצדיקים וכו'. סליחה? 1488, שנת רש ממחת. אני לא יצאתי מירושלים ללכת ענה וענה למין היום אשר באתי פה. כלומר, מערב פסח, רש ממחת. על כן לא אוכל לדבר מאומה מן הגליל ושאר המדינות. מדינות ערים. פירוש המילה מדינה, ערים. כי אם מפי השמועה, ולפי הנשמע, היהודים בצפת וכפר קינה, כבר כפר קנה, שהיא צומת דרכים מאוד חשובה בשיירות לירושלים, היהודים בצפת וכפר קנה, שיש לנו אליהם לא מעט ידיעות, ובכל אותם המדינות מן הגליל, הם בשלווה ובהשקט. עכשיו נראה קריאה מסוימת, איך נראה את העירוניות הצפתית הזאת בסוף המאה ה-15, שזה כבר די קרוב לעניינים שלנו. אנחנו כבר די סמוכים לעליות לרגל, בינתיים יש לנו כבר דמויות ספרדיות שיושבות בצפת, או איטלקיות בעצם, יש רב איטלקי, בנו של רבי יוסף קולון, שיושב בצפת, הוא עובר בסוף לירושלים, ועוד אנשים אחרים, יש ישיבה בצפת. תלמידו של אותו רבי עובדיה מברטנורא מספר על ישיבה בצפת. היהודים בצפת וכפר קנה, בכל אותם מקומות מן הגליל, הם בשלווה ובהשקט. אין להם רשע מיני שמיילים. זה הדבר המפתיע. איך אדם באיטליה יכול לעלות על הדעת שאין רשע מהשכנים מהזו? אין רשע. חיים בשקט ובשלווה ביחסים טובים עם הישמעילים, כלומר עם הערבים. ישמעילים זה לא כינוי של בוז כמו שזה היום. זה התואר, כך קוראים להם. להפך, תכף תראו עד כמה זה מגיע. אכן, רובם עניים. רוב אלה שגרים בגליל ובצפת, רובם עניים. לנים בכפרים. למה אדם שגר בצפת לן בכפרים? כי הם רוכלים. עיקר הפרנסה היא מסחר בתוצרת העודפת של הכפרים. הם עוברים בכפרים, קונים את התוצרת העודפת, מוכרים אותה במקום אחר. רובם עניים, לנים בכפרים, רוכלים, מחזרים בבתים ובחצרות ובשדות לבקש אוכל למה. קצת עצוב, אבל לידיעתכם יש גם אנשים עמידים ויש גם תלמידי חכמים, אלא שלא אלה עניינו אותי על מנת ליצור את התמונה הרחבה. אני רוצה עכשיו לעבור לצפת שבעצם מוכרת, וזאת שיצרה את הציפיות שהביאו אתכם לכאן. אני רוצה לקרוא שני קטעים שנוגעים למגע, לקשר בין מוסתא ערבים לפי שעה לבין הקהילה הספרדית הדומיננטית שמגיעה למין הגירוש, אבל בעיקר משנות ה-40 והלאה ומתיישבת בצפת. יש כאן אוכלוסייה רבנית, למדנית, פייטנים, מקובלים, אנשי הלכה מובהקים שמתיישבים בצפת,
ויוצרים את אותו ביטוי שאנחנו נוהגים לקרוא לו קצת בפזיזות, תקופת הזוהר של צפת. בסדר? אלה שדיברנו עליהם בעצם, עד הרגע הזה, לא אני. קודמיי דיברו בעיקר עליהם, ואני רק רומז עליהם. ברור היה שיש כאן מערכת יחסים בין מהגרים לבין היסוד המקומי. בין מהגרים שהם בעצם האליט הנכבדת ביותר, או כמעט הנכבדת ביותר של העולם הספרדי, וגם העולם האשכנזי אגב, עוד נגיע אליהם אולי, גם בעיקר העולם הספרדי, ראשי אנשים, אין פה אחד שמגיע מספרד ב-1492. כל אלה שנזכרו על ידי קודמיי, זה אנשים שעוברים דרך אדריאנופול, דרך ניקופול, דרך סלוניקה, דרך קהיר, וכו' וכו' וכו'. מובן? הכל זה כבר תחנה, זה כבר שלב העיצוב של יהדות ספרד, כאשר צפת הופכת להיות, לא אגיד היהלום שבכתר, לענייננו כן. כי בוודאי זה יעד שהעיניים צופיות אליו בעשרות שנים מסוימות של המאה ה-16. בתוך הסיפור הזה, יש, אני רוצה להביא לפניכם סיפור, לא כדי לספר אותו, אלא כדי לנתח אותו בעיקר, סיפור אחד עם שתי גרסאות, עם שתי הטיות. שני הסיפורים אומרים את אותו הדבר בדיוק, אבל כל אחד מספר את זה מצידו שלו, ופה אנחנו ניכנס לראשונה לתוך הדיאלוג שמתנהל, המתח שמתנהל, בין יהודי הגליל המקומיים, היהודים הארץ ישראלים, שעד עכשיו קראנו להם מוריסקוס, מסתערבים, לבין האליט ממש, הדמויות המרכזיות שעליהם דיברנו, שדיברו קודמיי גם, ואני מצטרף אליהם בשמחה. הקטע הזה הוא קטע קדום, מאוד. הוא מופיע באחד מהקבצים של הדמות אולי המעניינת ביותר שארץ ישראל ילדה אי פעם, או לפחות בתקופות שאנחנו מדברים עליהם. החידה, רבי חיים יוסף דוד אזולאי, בן המאה ה-18, היה בסופו של דבר, והיה שליח ארץ ישראל. המפעל הספרותי של החידה אין מושלו, אין מושלו. עדיין לא נחקר, אם כי לפני חודשים אחדים, יצא ספר נפלא בהוצאת מגנס, שכתב אותו דוקטור עודד כהן מאוניברסיטת תל אביב, וזה אולי פעם ראשונה שיש איזה ניסיון לכתוב ממש ביוגרפיה של אותה דמות מופלאה, ולהעמיד אותו במקומו. באמת יש התעוררות גדולה. בזמנו, מאיר בניהו כתב עליו לא מעט, אבל בעיקר כינס את הדברים, יצר את האפשרות לעבוד. עודד כתב ממש ספר רציני, בסוף השנה הזאת ביד בן צבי, במכון בן צבי, התקיים כנס שמי שמתעניין בדמות הזאת, ראוי לו שיצטרף אליה. מכל מקום, אני רוצה לקרוא את הקטע הזה, שימו לב גם לצבעים. אני אשתמש בהם. הקטע הזה מופיע באחד הקבצים שנשתמו מהחידה, שהוא אסף טקסטים, הוא לא כתב אותם. הוא אסף, כמו, הוא היה אספן, מלבד הגאונות חסרת התקדים שלו, הוא גם היה אדם עם חוש ביבליוגרפי שלא יתואר, והוא אסף בכל מקום שהוא הגיע תשובות, יש לו ספר שלם שנקרא זרע אנשים, כן? 277 ושבע תשובות שהוא אסף במסעותיו בכתבי יד של המחברים עצמם. כתב יד נמצא בספרייה הלאומית למי שמעוניין במחלקת כתבי יד. אחד מזה, יש לו שני עותקים, אחד נמצא בניו יורק. כך הוא גם אסף סיפורים, איזה קובץ זיכרונות, אתם רואים, קיצור זיכרון מעשיות וניסים. זה שם הקובץ. בתוך זה מופיע הסיפור הזה שנוגע לענייננו באופן ישיר. אבל אני אשתדל לסייע אם הדברים לא יהיו ברורים עד טוב. בימי מרן, מי זה מרן? זה לא עובדיה יוסף, זה ברור, כן? בימי מרן הסכימו שלא יעשו ישראל הערביים מחול בל"ג בעומר על ציון רשב"י. בסדר? בימי רבי יוסף קארו, שהוא נמצא כאן בתפקיד ראש המעמד, כלומר ראש בית הדין של מעמד, זה ביטוי ספרדי לבית הדין בקהילות הספרדיות, הוא נמצא כאן בראש המעמד, בימי מרן הסכימו, כלומר כתבו תקנה, שלא יעשו ישראל הערביים. הישראל שהם ערבים, יש יהודים שהם, יש הישראל הזה, יש יהודים שחיים בשלטון הנצרות, אבל הם לא נוצרים, אבל אלה הם ישראל הערבים. כלומר שהם ערבים מבחינות מסוימות, אבל הם יהודים. שימו לב, זה הדימוי שלהם. זה הביטוי שהם קוראים לעצמם. מוסתערבים,
המקדמים להיות ערבים זה השם של הספרדים קוראים להם. הם לעצמם, הזהות שלהם הם ערבים. כשהצגתי את הקטע הזה לפני שבוע בכנס על יוסף קארו, ידידי הטוב יוסף הקר, כשהצגתי את זה מכאן ואמרתי, הנה המקום שבו אנחנו פוגשים את המוסתערבים בשמם שלהם, הוא אמר, נכון, אבל יששכר אבן סוסן, רב שאסף את כל המסורות המוסתערביות, שם בספרו שהוא בן המאה ה-16, שם מופיע ביטוי ישראל הערביים כמה פעמים. כלומר, בלא ספק, כך הם רואים את עצמם. אנחנו ישראל הערביים, לא דוברי הערבית, גם דוברי ערבית, אבל אנחנו ערבים, חיים פה בארץ הזאת. הם, מרן מנסח תקנה, מרן ובית דינו, שלא יעשו ישראל ערבים מחול בל"ג בעומר על ציון רשב"י. כלומר, שהם לא יחגגו את ל"ג בעומר, את ההילולה על קבר רשב"י, בצורה מסוימת, שתכף נבין אותה. שכרגע מסומלת במילה מחול. שלא ירקדו. אבל זה לא זה, זה יותר מזה. ונראה למרן ובית דינו שהוא חס וחלילה זלזול שאוכלים ומרקדים. לבית הדין הספרדי של צפת זה נראה שזה זלזול של רשב"י אם שם מנהלים עלייה לקברו שרוקדים ואוכלים ושותים. הנה שתי תפיסות. לגבי האחד, הריקוד והשמחה זה חילול השם או חילול כבוד המקום, ומצד שני יש לנו את אותם עצמם. תכף נראה איך זה ימשיך. ונכתבה הסכמה. בית הדין כותב בפורש את ההסכמה, אבל לא נחתמה. כמו, צריך לחכות עוד קריאה ראשונה, או קריאה שנייה כבר, כן? עכשיו צריכים להגיע לסוף. בלילה חלם מרן עם הרשב"י. בלילה מרן חולם חלום, ואומר לו שתבוא מגפה גדולה בעבור זו ההסכמה. אם הרשב"י מופיע בחלום לרבי יוסף קארו, ומודיע לו שאם אכן ההסכמה הזאת תתקבל, תבוא מגפה גדולה, כי רצונו שיסמכו בהילולה. כי רצונו של רשב"י, שדווקא כך יחגגו את ההילולה של ל"ג בעומר. בסדר? ולמחר קרה הסכמה. ברור שהגרסה, הנוסח הזה, הוא נוסח של ישראל הערבים. הנוסח מוסתערבי. כך מספרת הסיפור, המסורת המוסתערבית. והחידה מצאה את הסיפור הזה, ואומר את זה כך בלשונו, וישראל הערבים אומר את הדבר הזה. אבל הסיפור הזה מופיע שוב בגרסה אחרת, מעניינת מאוד, לא מיוחסת לרבי יוסף קארו באופן ישיר, אבל למעמד, לבית הדין הספרדי, בואו תראו. שוב יום אחד והם לומדים, זה סיפור שמופיע בשבחי הארי, באותו קובץ שבחים שמגיע לארי, שמתייחס כמובן, זה גם נותן לנו תאריך לסיפור. הארי נמצא סך הכל שנתיים בצפת, מ-1570 ל-1572. תסלחו לי רק שנייה. הארי יושב בחברת גוריו ולומד. והוא אומר לתלמידיו כך. שוב יום אחד והם לומדים, אמר הרב לחברים, תדעו שהרבנים התקבצו במעמד. כלומר, בית הדין הספרדי התכנס במעמד ורוצים לבטל את ההילולה. כלומר, יש כאן מאבק עקרוני ביותר על עצם ההילולה, לא על המחול. רוצים לבטל את ההילולה. והביטוי הזה, שמחים, אוכלים, מחול, זה בעצם התיאורים, זה מיתונומיות, זה מיתונומיות של המושג כולו. הם רוצים לבטל את ההילולה. הם לא מוכנים לקבל. רבותיי, זאת מלחמת תרבות. זה פשוט מלחמת תרבות. הם יוצאים נגד הדרך שהקהילה המקומית, הארץ ישראלית, שהיא בנתה את ההילולה, ולג בעומר לגבי הזה החג הגלילי, זה חג גלילי מהמאה הרביעית אגב. אני לא אכנס כרגע להוכחות איך ולמה. זה חג שאנחנו מכירים אותו, הוא נזכר לראשונה במאה הרביעית, במאה ה-13 הוא כבר מבוסס מאוד, והוא מבוסס בדיוק בעולם המוסתערבי. בדרכים שלו, של ריקוד, של אכילה, של שתייה, של הילולה. כמו שאנחנו מכירים אותו במזרח בכלל. זה לא מתאים לספרדים שמגיעים. אבל אותנו כרגע מעניין הארי כמובן. שלא ילכו, תדעו שהרבנים יתקבצו במעמד ורוצים לבטל הילולה דרשב"י, באמו שלא ילכו נשים מקושטות למירון. ואם ילכו בבגדי חול, שימו לב, את המושגי הצניעות של הספרדים שאין להם שום זיקה לעולם שפה הם חיים. שלא ילכו נשים מקושטות, כלומר שלא ילכו בבגדי חג, ואם ילכו בבגדי חול, וילכו רק בבגדי חול להילולה, ואם ילכו שלא ישמו שם. בואו נקרא את זה הפוך. איך
ישראל הערבים חוגגים, יש להם את היום, הולכים בבגדי חג, אוכלים ושותים וישנים שם. למה ישנים שם? מסיבה מאוד פשוטה, כיוון שזה לא ל"ג בעומר. ל"ג בעומר זה השיא של החגיגות, כי זה מתרקד מסביב לרשב"י, אבל זה חג של חמישה ימים שמתחיל בי"ד באייר, ואני לא אביא לכם כעת את כל הראיות, תקחו את זה כנתון, שמתחיל בי"ד באייר ונגמר בי"ח באייר, הוא ל"ג בעומר. והם אומרים שלא ישנו שם אנשים, כלומר כל המערך כולו מעורער על ידי המושגים הספרדיים, הם באים להתעמת עם היסוד המקומי ולעקור אותו מן השורש. עכשיו אנחנו מגיעים לנקודה שצריכה לעניין אותנו. את זה אומר הארי לחברים, כלומר לגורי הארי, תדעו שהרבנים יתקבצו, שלא ילכו נשים מקושטות למירון, ואם ילכו בבגדי חול, לא ילינו שם. זולת זקנות. רק לזקנות מותר לישון שם, ולא צריכים להסביר את ההיגיון האירוטי שעומד מאחורי הדבר הזה. ואם ככה יעשו, אומר, עד הרגע הזה הוא ציטט, עכשיו הוא מדבר. ואם כך יעשו, חס וחלילה, יבוא מגפה גדולה ויחלה רעים וטובים. אם יבטלו את ההילולה, אומר הארי, לא הרב של המוריסקוס, לא הרב של המספרדים, אם הם יעיזו לפגוע בהילולה, תבוא מגפה גדולה. אתם רואים שזה חוזר, שזה מופיע גם בסיפור הקודם. זה מה שרשב"י אומר למרן כשהוא מופיע בחלום. רשב"י אומר שאם ההסכנה הזאת יתקבל, כלומר אותו רוח דברים. אבל בואו נתקדם עם הארי, הוא זה שמעניין אותי כרגע. בואו נתקדם עם הארי, הארי כאן הוא הגיבור שלנו. השיב רבי חיים ויטל, ולמה מר לא יודיע להם הדבר להציל את ישראל? למה תלך אתה על המעמד ותדבר? תגיד להם שזה סכנה, תציל את האנשים שעשויים לנו. אמר לו הרב, אינם מאמינים בי. אמר רבי חיים ויטל, הרחו כמו שנוהגים לקצר את שמו, אני אלך להודיע להם. אם לא אתה, אני, תלמידך הגדול, התלמיד הקרוב אליך ביותר, אני אלך למעמד. אמר לו, לך, הלך להודיע להם. מהם לא האמינו, מהם ביטלו את הארי. תזכרו שהארי לא כל כך ידוע, הוא לא כל כך ספרדי, הוא גם לא כל כך נמצא, הוא עוד לא נמצא בתוך הסיפור. מהם, אבל כבר מסביבו יש ישיבה, יש גורים, אנשים כבר יודעים שארי הגיע לעיר. מהם לא האמינו, מהם אמרו, יבוא הרב פה ונשמע את דבר, ונראה את דבריו. ושלחו אחריו ובא. עוד 10 דקות? לא יכול להיות. טוב, אז אני אעבור בקצרה. ודיברו עמו שמה שהם רוצים לעשות כן, לפי שבימים ההם יש שמחות וגילות במאכל ובמשתה. באותם ימים מה עושים שם? שמחים, חוגגים, אוכלים, שותים, ואם מדי עבירה יצאנו, מדי ירור לא יצאנו. ואיך ראוי במקום הקדוש הזה לעשותו? ישיב להם, שימו לב למשפט החריף הזה, ישיב להם, האמת עמכם. ומה נעשה? שהרשב"י מרוצה בזה. מה נעשה? אבל הרשב"י רוצה, אני לא, מי אני? אני בסך הכל הארי. אבל הרשב"י רוצה את זה. וכמה שנים שנוהגים כן. וחס וחלילה יקפיד עלינו ויבוא הנגף. אבל אני אומר לכם דבר, אם תאמינו לי, שבאלו הימים במירון, אין כל ישראל ערבים זה לזה. אין ערבות. כל אחד ערב לעצמו. החוטא ימות לבדו. בשומעם נמנו וגמרו לבטל הסכמה זו, ונתבטלה. מה עושה בעצם, מה עושה שם בעצם הארי? הארי קודם כל לא מתנהג כספרדי. הוא באמת לא ספרדי. הארי הוא אשכנזי, כמו שנאמר פה. יותר מזה שהוא אשכנזי, הוא אכן אמו היא באמת מצריה. אבל הארי הוא אשכנזי, כפי שצוטט כאן אידל, הוא כתב על זה פעם בספר היובל יהודה ליבס, הארי מתפלל, מחזיק מחזור אשכנזי. הכוונות שלו מועתקות על המחזור האשכנזי, והוא פועל פה כאשכנזי. למה זה אשכנזי? מה אשכנזי בהתנהגות הזאת של הארי? הוא הולך על מנהג המקום. הוא מגן על מנהג המקום. עכשיו בואו נראה את הארי, במהירות. אני מתחיל לרוץ כדי שתראו לפחות את האופקים, אני מתנצל. הקטע הזה זה קטע של תיאור מהמאה ה-13, של מה קורה במירון, איך מתארים את מירון. אני אקח רק 2-3 משפטים. שם מתקבצים ישראלים וישמעאלים בפסח שני, י"ד באייר שהזכרתי. וישראלים מתפללים שם. אמנם יש שם ישראלים וישמעאלים שנאספים במקום הקדוש ביום הקדוש, אבל מי שמנהל את הטקס זה ישראלים, יהודים. כמו שהשם של המוסלמים זה ישמעאלים, שם של יהודים זה ישראלים.
מה הם עושים? אומרים מזמורים, כלומר יש סדר תפילה. הם מתפללים, פותחים את היום בזה סדר תפילה. ואז קורה האישו הגדול. מים מתפרצים מתוך המערה, מוצאים מים מתוך המערה, כולם שמחים. מתחילה ההילולה. אמרתי את הביטוי שמחים ואוכלים ושותים. שהוא סימן שתתברך השנה. זה הסימן, זה החגיגה המקורית של מירון. זו, סליחה. והרבה פעמים שלא נמצאו מים, נעזוב את זה כרגע, אין לנו זמן. כך נראית החגיגה שאליה מתייחסים הספרדים ועליה מגן הארי. אני רוצה כרגע, לא הייתה פה תמונה, ודאי שהייתה, תמונה של ראובן מצפת צפייה למירון. הכתם הזה שאתם רואים בהר הסגול הזה, זה מירון בציור של ראובן. הלאה. אני רוצה לצאת בקצרה עד כמה הארי ממוקד בענייני ההילולה. כלומר שבעצם המרכזיות של ההילולה היא לא סיפור ספרדי, לא הם ממציאים את זה כמו שהיו, שטוענים שזה מתחיל במאה ה-16 עם הספר, אלא זה הגנה על החגיגה של המוסתערבים, שבגלל הארי מתחילים גם הספרדים לקבל אותה, אבל הם מתנגדים לה באופן קיצוני. בקצרה אני עושה לכם, פה אתם רואים, זה קטע גם כן משבחי הארי, של אוסף מנהגים שקשורים בארי ובהילולה. עניין המנהג, אתם רואים כבר שזה קובץ. אני ראיתי את מורי שהלך לשם, ככה מספר רב חיים ויטל, אני ראיתי למורי ז"ל שהלך לשם פעם אחת בל"ג בעומר, הוא ואנשי ביתו, וישב שם שלושה ימים. זה היה פעם שעוד בא ממצרים, זה עוד לפני שהוא הגיע לצפת. הוא בא ממצרים, השתתף בהילולה, ואני לא יודע אם הוא כבר ידע אז את כל מה שהוא יודע בקבלה, אין אני יודע אם אז היה בקי ויודע בחוכמה הזו הנפלאה שהשיא לך. כלומר, זה בעצם, הוא כבר בתוך הסיפור. הוא הרי ארץ ישראלי. הוא ארץ ישראלי, ומצרים היא בתוך העניין. הוא מביא עוד ידיעה מרבי יונתן סגיש, שהעידי שבשנה אחת קודם שהלכתי, עם מורי הוליך את בנו, כלומר, ארי לוקח את בנו הקטן, ומגלח, עושה לו חלקה, שם. זה כבר כשהוא נמצא פה, שרבי יונתן סגיש, אחד מהגורים, כבר תלמיד שלו. פה יש דבר, סיפור קצת מזעזע, גם העיד רבי אברהם הלוי, זה אחד מגוריו, אבל שהוא גם נושא מסעות חסידיות אחרות. כי בשנה הנזכרת הלך גם הוא היה. והיה נוהג לומר בכל יום, אותו רבי אברהם נהג מנהג שלא קשור בארי, להגיד בברכת 18 את ברכת נחם שאומרים רק בתשעה באב, הוא היה נוהג להגיד את זה כל יום. מנהג חסידות. וגם באותו שם, כשהוא היה בל"ג בעומר במירון, הוא אמר את התפילה של תשעה באב במירון. ואחר שגמר העמידה, אמר לו מורי ז"ל, כי ראה בהקיץ את רשב"י עומד על קברו, ואמר לו, אמור לאיש הזה אברהם הלוי, למה אמר נחם ביום שמחתנו? הרי זה יום השמחה שלי, למה הוא מתאבל? והנה לכן הוא יראה בנחמה בקרוב. ולא יצא חודש וכו'. כל אלה הם סיפורי יסוד. זה סיפורי יסוד, אל תקראו אותם כלשונם. זה הסיפורים שחבורת הארי קובעת את הנוסח המוסתערבי כנוסח המכונן של עולם, העולם הדתי שמתחולל, הפעם כבר בצפת. בסדר? אני רוצה לעבור הלאה. מה עשו הספרדים? כאן, הקטע, הקטעים הבאים, אספתי כאן חומר, שהוא בעצם מתאר את ההילולה הספרדית. כלומר, איך הספרדים מציעים לחגוג את... לא מציעים, עושים. אני אקרא רק קטע אחד. זה קטע שכותב אותו אדם בשם רבי אברהם גלנטי מתלמידיו הבולטים של רבי משה קורדוברו. והוא מספר דבר מדהים, לכן אני מביא אותו יותר מאשר הכוונה המקורית שלי. תשימו לב מה, איך הם מנסים לבנות את דימוי מירון. ומעתה כמן האל לעלות לראות פני אדוננו רשב"י להשתתח על קברו שלוש פעמים בשנה. מזכיר לכם משהו? אם לא, תכף זה תזכרו. ועלינו לשבח לאדון הכל. כי כן נתקיים בימינו שכל חבריי ואני, כלומר חבורת תלמידי רבי משה קורדוברו, גדול פרשני הזוהר וגדול מקובלי צפת באותם ימים, שכל חבריי ואני הולכים להקביל פניו שלוש פעמים בשנה עוסקים בסודותיו מימי מורנו. רמק מבסס מנהג שהעלייה למירון היא לא ל"ג בעומר, אלא בשלושה רגלים, שלוש פעמים בשנה. וזה לנו 20 שנה. המקום ברחמיו יגדור פרצה זו נעזוב, למה נעלה אל בית השם במירון להשתתח על קברו שלוש פעמים בשנה, והשם ברחמיו יחשבה לנו לצדקה, כאילו עלינו להר ציון שלוש פעמים להיראות את פני האדון השם
אמן, כן, יהי רצון. לגביהם, ליד צפת, צפת ירושלים. לידה יש בית מקדש. בית המקדש, עד שיבוא המשיח, הוא קבר רשב"י. הוא המתחם במירון. ואנחנו עולים אליו 3 פעמים בשנה. אני מקצר, זה נושא נהדר, אבל אני לא רוצה להחמיץ את הנושא האחרון שרציתי להצביע עליו, זה גם תמונה של ראובן שנקראת דייש בגליל. אני רוצה פה לעמוד על דבר שקשה יהיה לי לעשות, לתמצת אותו, אז שימו לב לכותרות בעיקר. שימו לב, בתוך, בתוך תשובת רבי בצלאל אשכנזי, אשכנזי כשמו כן, הוא גדול חכמי מצרים וגם ארץ ישראל בזמנו, בסוף המאה ה-16, ראשית ה-17, בן משפחה אשכנזית אצילה, קרוב למהר"ל מפראג, אבל אני לא רוצה כרגע להתעסק. אני רוצה להתמקד בקטע שמיד נראה אותו, שבו מופיע המשפט, התאספו ראשי עם. יחד, כל רבני הגליל ותלמידיהון ותלמידי תלמידיהון, וגזרו גזרת נחש שעוד כל ימי עולם לא יאסר אדם לקוח מן המקום. אני רוצה להצביע על מאבק על עוד ערך יסוד, בין העולם הספרדי שהולך ונוצר בצפת, שחיבור בית יוסף והשולחן ערוך זה אולי השיא בתחום ההלכה, אבל בתוכו יש את המבית עם ספר התשובות שלו, והמהרית בספר התשובות שלו. בתוכו, אני, סליחה, אני מתנצל. לא קל לא להתנדנד כשמדברים בדברי תורה. תכפיל את זה בשניים, בסדר? הקיצור, יש לנו, אני רוצה לעמוד כאן על ויכוח שקרא את ה, את ה, שממש יצר קרע בתוך העולם הגלילי, כאשר יהודים אשכנזים עם מסורת מעניינת ביותר יוצאים נגד המסורת הגלילית ההלכתית. שימו לב, מדובר בענייני מצוות התלויות בארץ. ענייני מצוות התלויות בארץ זה לב הקיום של האוכלוסייה הזאת שאנחנו מדברים עליה. הם כפרים כולם בגליל, והשאלה האם צריכים לאסר דבר שקנו מן הגוי ונמרח, כלומר נגמר על ידי יהודי, אם צריך לאסר או לא. המנהג שלהם היה לא לאסר. עכשיו שימו לב, המסורת ההלכתית המוסתרבית היא מסורת. היא לא, אין בית מדרש ופסיקה למדנית. הם מחזיקים את מסורת אבותיהם וגאים בזה מאוד. מולם מתייצבים גדולי אנשי ההלכה שמפיקים הלכה בלי שום קיום של מסורת, שההלכה אין לה מסורת, ההלכה נלמדת, ההלכה נפסקת על ידי הפוסק. וכאן ישנה התנגשות לא בשאלה של המעשרות, אלא ההתנגשות היא על האם בכלל יש מקום להלכה זו, או שיש מקום להרער על ההלכה אחרת. זה אולי מבחינה תרבותית, אם היה לנו זמן הייתי מראה את זה, הדבר הכי מעניין שקורה בצפת מהבחינה הפנימית שלה. אני לא מדבר כרגע על השפעתה על העולם היהודי. נחש? נידוי חרם שמתה. התאספו ראשי עם יחד, שימו לב, יש לנו איזה כינוס של כינוס כל הרבנים ותלמידיהם ותלמידיהם, וגזרו גזרת חרם, לעזוב את הפרשי תיבות, שכל ימי עולם לא יאסר אדם, אפילו בהתנדבות, דבר שלקוח מן העקום. עכשיו תראו כאן, כאן מתחילה התשובה של רבי בצלאל אשכנזי. לכן התחלתי להשיב ידי על, כן, ובני בני שמעתי בית הספר שעם שלא יעשו, זה אתם קראתם. באותו הקיבוץ היו אלה גם שני רבנים, רבי דוד הרדבז, רבי ישראל דקוריאל, לכן משך מי אני כי אבוא אחרי המלכים האלה אשר כבר עשו, כבר הוא מצטרף לחרם. אבל מה שאותי מעניין כרגע זה דבר אחר. כאן הוא מתאר מה עשה, מה קרה בעצם. זה ימים רבים, אדם מחוץ אל הארץ, חכם אחד בקי ומוחזק ברכת, אני לא אצטט, תקראו מי שרוצה שיקרא, אני אגיד את זה בקצרה, סליחה, עוד פעם זזתי. מדובר באדם בשם רבי יוסף אשכנזי, חסיד, דמות של חסיד, מחמיר במצוות, תלמיד חכם עצום, הכינוי שלו הוא התנה מצפת, והוא בא עם ההחמרות האלה, שמיד אני אראה לכם את כיוונם, אם ינון ירשה לי כמובן, של ראיית העלייה לארץ, בעיקר בגלל האפשרות שאין בשום מקום אחר לקיים מצוות התלויות בארץ. שימו לב לקטע הבא. מהר"ם מרוטנבורג, שאלת עיקר המצווה ללכת לארץ ישראל. מה עיקר המצווה? שלא ילך לארץ ישראל אם הוא לא פרוש ויזהר מכל מיני אבון ויקיים מצוות התלויות בארץ, שאם יחטא שם בארץ ישראל יענש. כן? ורבי חיים הכהן אומר שעכשיו אינו מצווה לדור בארץ ישראל כי יש לו מצוות בארץ וכמה אנשים שאנחנו לא יכולים לקיים אותם.
אותו דבר אומר היסטוריה פרחי, וזאת מסורת ארוכה של מצוות התלויות בארץ, שזאת העילה בעצם. שם אנחנו נקיים את הדברים שאין לנו אפשרות אחרת לקיים, אלא שם. והעליות האלה הן לא משיחיות במובן שאנחנו מדברים, הן כדי להשלים את מניין המצוות. שימו לב פה לאיגרת של יצחק חילו, בהגיענו למנוחה ולנחלה, בעצם נעזוב את זה, אני לא רוצה כרגע להיכנס. במילים אחרות, במאה ה-16 מתחולל מאבק אמיתי על היסודות, על היסודות ממש, של ההוויה הדתית של שתי הקבוצות הללו. מי ניצח? אני לא יודע. אתם ודאי חושבים שהספרדים ניצחו. אני רק רוצה להגיד לכם שהלדינו נעלמת בצפת. יש, בעצם בצפת במאות הבאות נוצרה קהילה ספרדית ומוריסקוס ביחד, ומוסטערבים. הקהילה כאן נוצר איזה משהו ייחודי שלא כאן למקום לעשות, ואם ינון היה מרשה לי, הייתי מקריא תעודה אחת שהבאתי רק בתור דקורציה. אתה רוצה? מדהימה, מה זה לעצור דבר כזה חשוב? אתה לא יכול, לא תעמוד מול הקהל. זה קולופון מימי ה-14. אני רק רוצה לראות לכם, יהודי יליד ארץ ישראל שכותב את הייחוס שלו. הוא אדם שמעתיק פירוש לספר יהושע, שנכתב ידי רבי יוסף הירושלמי, יהודי ארץ ישראל, התרשן מקרא, שהיה קרוב לבית הרמב״ם. ואת זה הוא כותב ומספר מי המשפחה שלו. שימו לב, יש פה כמה ביטויים מדהימים, אין לי פירוש להם. ואני מכיר את התעודה הזאת, ניסיתי לפרק אותה, אולי פעם אני אתיישב אליה יותר, ויהיה השם בעזרי. כתבה לנפסה העבד הצעיר אליה, כתב לעצמו את הספר הזה, את הכתב יד, זה קולופון, כלומר, העדות של הסופר על מה שהוא עשה. כתבה לנפסה העבד הצעיר אליה הכהן החברוני, כעת הוא גר בחברון, כעת הוא גר בקהיר, אבל לשם הוא מגיע מחברון. בן רבי ישוע, שימו לב לכהנים, זה משפחת כהנים. אם היה לי זמן, או אם היינו בסמינר, הייתי מקדיש לפחות שלושה שיעורים רק על הכהנים הגליליים, שזה נושא מרכזי. בן רבי ישוע הכהן, בן רבי סעדיה הכהן, בן רבי שלמה הכהן, בן רבי סעדיה הכהן, בן רבי שלמה הכהן. בן רבי, הגענו, עכשיו שימו לב היטב, במלוא הקשב. בן רבי חנניה הרב הגדול, ראש בי מדרשה. שישה דורות לאחור, הוא נכד של רבי חנניה, שהיה ראש בית המדרש, אשר שפט את ישראל בגליל העליון, וגליל התחתון 40 שנה. אין לי פירוש מה בדיוק עשה. הלאה, בן רבנו יחזקאל הכהן הגלילי, נין יוסף הכהן, סבא חכמי משנה. מישהו יודע, יכול לפרש לי? אני לא. שימו לב, תארים ייחודיים גליליים, זה העולם הלאה. כל העולם המוסתר הערבי הוא חידה בפנינו, לא פתורה עדיין, על אף שאני לא יכול להימנע מלהגיד שחוקר חשוב ביותר, צעיר מאוד, עובד היום על העולם הזה, דותן ארד, והוא אולי יפתח את העולם הזה בפנינו יותר מה שהוא כבר עשה עד היום, דותן ארד. הכל עובד 114. שימו לב, ראש בי מדרשה, ששפט את ישראל 40 שנה, סבא חכמי משנה, משפחה שיש לה 10 דורות של כהנים, שהבן האחרון יודע עליהם. הנה, הצצנו קצת 114. הצצנו קצת לתוך העולם המיוחד של הסביבה הגלילית. בכוונה תחילה רציתי לצאת מהמוקד שאנחנו מקדישים לו את כל היום הזה כולו, כדי שיהיה לנו איזו תחושה שאנחנו לא נמצאים בזה עולם שנולד בבת אחת, אלא עולם שיושב על מסורות, נאבק עליהם, נאבק נגדם, ובעצם בסופו של דבר יוצר תרבות אחת שמורכבת הן על הגליליות הארץ ישראלית, הן על הלמדנות והמיסטיקה הספרדית, ועם אלה הוא פורץ אל תוך העולם היהודי של העת החדשה המוקדמת. תודה רבה לכולכם. תודה, תודה. פשוט חזק וברוך. ישר כוח, ישר כוח. יש לך עוד משהו שמצריך? כל הכבוד, זה היה פנטסטי. חברות וחברים, תודה רבה על הרצאת פתיחה באמת יוצאת דופן. תודה לך, פרופסור ריינר. מגיע לו עוד מחיאות כפיים. טוב, תראו, בסך הכל לא נורא, העיכוב יהיה על חשבון הקפה והעוגיות. אז כן, לא נורא. אני מבקש כבר להעביר את השרביט מיד ללא כל עיכוב למושב הראשון שלנו לאחר הרצאת הפתיחה המאלפת, הגברת שולמית רון, בבקשה לנהל את המושב הראשון.
אנחנו נצא להפסקת צהריים, אל תדאגו, בזמן, ככל שנצליח, ולכן אפשר לשבת כרגע ולהתחיל להקשיב לכל המושבים, ובבקשה. תודה רבה, פרופסור שיפטיאל. שומעים אותי? אוקיי. אז ככה. א', תודה רבה לכולם, זה היה, הייתה פתיחה נהדרת. הודעה ראשונה לגבי המושב הזה, היו צריכות להיות ארבע הרצאות. דוקטור ביטי רואי נאלצה מסיבות משפחתיות לבטל, אז אנחנו עם שלוש הרצאות למושב. אז הקפה לא השתבש. לא, אנחנו קצת בעיכוב בכל מקרה, אבל כן, קצת יש לנו איזה רווחה מהכיוון הזה. שיהיה קפה קר. אנחנו גם טוב שאנחנו מתעכבים פה, כי בינתיים מתרוקן פה המיחם ושמו מים מחדש, אז הם צריכים לרתוח, אז זה בסדר, אנחנו ממש אחלה. אני מבקשת, עוד פעם, אני לא יודעת אם מישהו אמר את זה קודם, לכבות טלפונים או להשתיק טלפונים, כי היו כמה צלצולים בדרך וזה מאוד מפריע למרצים. אני מתכבדת להזמין את דוקטור חגי עמיצור, הוא חוקר הגליל, עוסק בחקר היישוב הכפרי בתולדות היישוב היהודי בגליל, שותף לכתיבת הספר צפת וכל נתיבותיה, אבי שביל הסנהדרין, ועומד היום בראש המכון ללימודי הגליל. אז תודה רבה חגי, אני לא אגדיר דברים נוספים. רגע, אני צריכה להפעיל לך את ההרצאה שלך. אוקיי, שנייה אחת. בוא, הרצאתך פה, אתה תמצא אותה לבד? יופי, תודה רבה. בסדר, נרוב. טוב, אז שלום לכולם. שוב, באמת, זכות גדולה לעמוד כאן. אני עוד זוכר את הימים, מי שלא יודע, אני פעם הייתי מנהל החטיבה האקדמית של המכללה בצפת. היו לנו הרבה חלומות לאן דברים יכולים להגיע ולהתקדם, ואני שמח לראות שהדברים האלה בהחלט הולכים בכיוון הזה ומתקדמים. באמת יישר כוח גדול לכולם. אני רוצה ברשותכם להמשיך קצת בכיוון שפרופסור אלחנן ריינר דיבר עליו, ובאמת להראות איך בעצם צפת, שאנחנו תמיד מייחסים אותה למאה ה-16, קוראים כמה דברים לפני כן. היא לא נולדת יש מאין, היא לא פתאום ככה צץ על במת ההיסטוריה, אלא יש כאן איזשהו רצף של דברים שקורה והולך וקורה ומתרחש. ופרופסור ריינר הציג, אני חושב, בצורה מדהימה, יפה ומרתקת, באמת את המרחב הגלילי היהודי הכפרי הזה שנמצא מסביב לצפת. אני רוצה ברשותכם לעסוק אולי טיפה גם ביישוב היהודי, אבל בעיקר לעסוק דווקא בדברים אחרים, שכן באותה תקופה שבה אנחנו מדברים, של נקרא לזה שלהי ימי הביניים המאוחרים, התהליך שמתרחש בגדול זה שצפת הופכת להיות מכפר לבירת הגליל. היא הייתה כפר, יוסף מתתיהו מזכיר את זה, אנחנו מכירים את זה בהקשר של קידוש החודש, בהקשרים כאלה ואחרים, ובאיזשהו שלב היא הופכת לעיר. הדרמה הגדולה של המעבר מכפר מבצר לעיר מתרחש במהלך המאות ה-12-13, ואני רוצה ברשותכם לעסוק קצת בתקופה הזאת כדי לראות באמת איך זה יהיה הבסיס שיוביל לדברים הבאים אחר כך. שכן אנחנו יכולים לראות כמה וכמה דברים. אחד, סביב שנת 1200 אנחנו כבר מזהים קהילה יהודית שיושבת לה בצפת. בהמשך לדברים של פרופסור ריינר, מתחיל מהמרחב הכפרי שנמצא, אנחנו תכף נגיד על זה כמה מילים, יש קהילה יהודית גדולה. סביב שנת 1240 הבישוף של מרסיי בנועד אליניון מחליט להקים בצפת את המצודה הצלבנית הגדולה ביותר במזרח התיכון. וכמובן שאחת השאלות שנשאלות זה למה מה קרה? כולה צפת. הייתה פה כבר מצודה צלבנית לפני כן, אנחנו מכירים את הנושא הצלבני, ופתאום יום בעיר אחד, סביב שנת 1240, הבישוף הזה מחליט לבנות כאן בצפת את המצודה הצלבנית הגדולה ביותר במזרח התיכון.
והשאלה השלישית שעולה בהקשר הזה, זה שסביב שנת 1266, בייברס שכבש את צפת, כבש את צפת אחרי שהאבירים הצלבניים נכנעו, כלומר הוא קיבל את המצודה הצלבנית הגדולה ביותר במזרח התיכון, לידיו, כפרי ושל, שלמה לחלוטין, ועכשיו הוא לא מסתפק בזה, אלא לתוך המצודה הזאת הוא תורח לבנות מגדל עגול אדיר ממדים עם איזה תיאור פנטסטי שאנחנו ניגע בו קצת הלאה בהמשך. וכמובן שואלת השאלה, האם הרצף הזה שהוא כל כך קרוב אחד לשני, אנחנו מדברים על תחילת המאה ה-13, 1200, 1210, הזכיר אלחנן קודם את הנושא של עליית בעליית תוספות, רב שמואל ברב שמשון משאנץ, 1210, 1240 בנועד אל עניון, 1266 בייברס, הרצף הקרוב הזה הוא קצת חשוד. ואני רוצה להציע הצעה שבעצם תיתן לנו חלק מהבסיס לדברים שאנחנו נבין אותם אחר כך, כיצד הדברים האלה קורים במאה ה-16. אז האם יש קשר בין האירועים? אז בואו נתחיל קודם כל מהסיפור היהודי, אני אעסוק בו בקצרה, שכן אנחנו כבר דיבר עליו בהרחבה, אבל כדי לראות את הסיפור היהודי, אנחנו יכולים לראות כמה וכמה דברים. אל תוך המרחב הגלילי הזה, ואמרנו, המאה ה-13, שנת 1240, שנת 1240 היא שנה דרמטית בהיסטוריה היהודית. שנת 1240 היא תחילתו של האלף השישי. זו תחילת המילניום. מילניום הוא תחילת האלף השישי, ואני לא אכנס כאן עכשיו אל כל המקורות ואל כל הדברים שמדברים על השינוי הדרמטי שיקרה בתולדות העולם כדרכו של כל מילניום. אני מספיק להיזכר בבאג 2000, איך העולם מגיע מילניום, הפסיכולוגיה האנושית היא הולך לקרות ולהתרחש שינוי מאוד מאוד דרמטי. וכמובן שבעיני היהודים, כשאתה מדבר על ימי הביניים, השינוי המאוד מאוד דרמטי הוא כמובן הנושא של ציפיות משיחיות, הגעת המשיח, הגאולה תגיע, כל הדברים יחזרו חזרה לנבואות התנ"ך ואל הדברים. ואם שנת 1240 היא השנה שאליה כולם נושאים עיניים כשנה שבה תגיע הגאולה ויתחיל המשיח, אז מעניין לראות למשל את הרמב״ם שקובע כבר לפני כן שיש סדר לתהליך הזה שעתיד לקרות. אך יש בידי קבלה נפלאה, תשוב הנבואה לישראל שנת דלת אלפים ותף תף קוף עין בית ליצירה, ואין ספק ששיבת הנבואה לישראל מהקדמות המשיח, או מהקדמות המשיח. כלומר, קודם כל תחזור, כן, תחזור הנבואה, וזהו האמיתי שבקיצים שאמרו לנו, אתם יודעים שלאורך ההיסטוריה היהודית נעשו כל מיני ניסיונות לחשב את הקיצים, מתי תגיע הגאולה ומתי יבוא המשיח. אז הנה הרמב״ם, הרציונליסט הגדול הזה, כבר נותן לנו תאריך, 1212. בהערת אגב, אני כבר אומר, הטקסט הזה נכתב סביב שנת 1172, אבל מעניין לראות ששנת 1212 זה בדיוק מתקשר לנו גם עם הסיפור של עליית בעלי התוספות ודברים נוספים שקורים במרחב הגלילי הזה של אותה תקופה. אבל זה לא יהיה, הרמב״ם כבר לא היה בחיים, אבל הוא מנבא כביכול לעתיד, כותב על שנת 1212. ולא רק זה, אלא שהוא כותב ואומר שחוץ מהנושא של הנבואה שתקרה, אז תהיה הסכמה מכל החכמים והתלמידים להקדים עליהם איש מן הישיבה וישימו אותו לראש, או מה שאנחנו קוראים במושגים שלנו, תהיה חידוש הסמיכה ויהיה חידוש הסנהדרין, שכן כחלק מתהליך הגאולה הסנהדרין צריכה לקום. וזה יהיה בלא ספק כשיכין הבורא יתברך ליבות בני אדם ותרבה זכותם ותשוקתם לשם יתברך ולתורה ותגדל תומתם לפני בוא המשיח. ואתם רואים את העניין הזה. ומעניין לראות, כפי שאנחנו נראה תכף בעוד רגע, שבשנת 1216 רבי יהודה אלחריזי שעובר דרך צפת פוגש כאן את צדוק הצדיק ראש ישיבת גאון יעקב, כלומר יש איזושהי פעולה של חידוש הסנהדרין, שבעוד חודש בכנס שביל הסנהדרין דוקטור יאיר פז עומד לתת הרצאה בנושא הזה של חידוש הסמיכה או הניסיונות לחידוש הסנהדרין. אז הנה המכתב הזה שהזכיר אותו אלחנן אי שם במהלך המאה ה-13, בסדר? אנחנו שומעים על אדם שהוא נסמך בצפת ורשימת האנשים שנמצאת שם, ואם אנחנו עוברים על שנת 1216, זה מתוך פראבר, אלחריזי פוגש בדרכו לדמשק רבי צדוק הצדיק ראש ישיבת גאון יעקב, אבותיו היו ראשי ישיבות,
כלומר, יש בצפת פעילות של חידוש קהילה יהודית, ולא סתם חידוש קהילה יהודית, אלא חידוש הסנהדרין. ריכוז של אנשים שהם נסמכים, ובמהלך המאה ה-13 יש רצף של עדויות, אני חייב להביא את זה גם מתעודות נוספות, של דברים שאנחנו יכולים לראות אותם, של חידוש הסנהדרין הזו שקורית ומתרחשת בצפת. אז שנת 1240 עברה, אבל, והמשיח לא הגיע, אבל הדבר הזה יוצר מצב עכשיו מעניין, והוא שהקהילה היהודית בצפת ממשיכה במסורת המקומית הגלילית הזאת של נושא של קבלה ומשיח וציפיות משיחיות וכן הלאה. אנחנו למשל מדברים על המאה ה-16 כעולם הקבלה הצפתי, אבל כדאי לדעת שכבר רבי שם טוב גאון, סביב שנת 1310, תחילת המאה ה-14 לספירה, מקובל, ספרדי, מגיע מספרד, ומתיישב לו בצפת, ונמצא בצפת. כלומר, הקהילה הזאת שנמצאת בצפת, היא לא רק קהילה של יהודים מקומיים מוסתערבים, שזה המרחב הגלילי שנמצא מסביב, אלא צפת הופכת להיות המרכז והמוקד של הציפיות המשיחיות, התקוות המשיחיות, הסנהדרין במרכאות או לא במרכאות, שקמה בצורה כזו או אחרת בצפת במאה ה-13, ורבי שם טוב גאון שמגיע, ואותו רבי שם טוב גאון מחבר פירוש, אחד מהספרים שהוא כותב הוא חבר פירוש לרמב״ם, ספר שנקרא בשם מגדול עוז. אז לא ניכנס כרגע לכל ההיסטוריה שלו, אבל אתם רואים, הוא חכם מסוף המאה ה-13, נודע כבקי בתורת הנסתר, עמד בראש הקהילה, כן, יחד עם רבי פרץ ורבי שלמה אמנואל, והוא מחבר את אחד מספרי הקבלה הראשונים, אולי אפשר לומר, ספר שנקרא בשם בדי הארון ומגדל חננאל. הוא כותב חידושים על השס, המשפחה שלו נפטרת, כן, אשתו וילדיו הולכים לעולמה ממגפה שהייתה, אז הוא חוזר חזרה לספרד, והנה מעט מהספרים שהוא כתב, והבאתי כאן את פקסימיליה הזאת, ותסתכלו ותראו, ספרו הקבלי החשוב של רבי שם טוב, שטרם נתפס, מופיע פה לראשונה, ספר כולל עיונים קבליים במסורה למקרא. כלומר, אנחנו מוצאים את עולם הקבלה, לוחסן מיסטיקה, לוחסן משיחיות, לוחסן כל הדברים שאנחנו מכירים, שנלווה אל עולם הקבלה ואל עולם הציפיות והתקוות, נמצא כבר בסוף המאה ה-13, תחילת המאה ה-14, בצפת של אותם הימים. הנה הספר, וכמובן שאחד הסיפורים המרכזיים שבהם מתקשר רבי שם טוב גאון אל המרחב הגלילי שנמצא מסביבו, הוא הסיפור של יונתן בן עוזיאל, קבר של יונתן בן עוזיאל בעמוקה, שכן אנחנו מכירים את המבנה הזה, מסתובבים שם, אבל כבר במאה ה-14, בכתב יד שצבי אילן המנוח זיהה ופרסם, אז הוא כותב, בעמוק הרבי יונתן בן עוזיאל בעל התרגום הירושלמי, וכל אוף שהיה פורח מעליו נשרף, ועליו ציון יפה עד מאוד אבני גזית, והוא בניין חדש, נתעסק בבניינו ונשתדל הרב רבי שם טוב גאון הספרדי ממדינת שוריה, ואתם רואים את כל הפירוט של האיש הזה שנמצא. כלומר, החכם הספרדי הזה מגיע מספרד, הוא נמצא בקהילה הספרדית, המקובלים נקרא לזה, כן? הקהילה הקבלית שיושבת לה בצפת, וחלק מהמסורות והמרחב הגלילי שנמצא מסביבם, הנה זה החיבור הזה אל קברי הצדיקים, אל המקומות הקדושים, אל אותם מסורות שאנחנו יכולים לראות אותם בעניין הזה. ולצורך זה אולי עוד נקודה מעניינת, איך אנחנו נראה קולופון, אז אנחנו יודעים שהעתיקו כתבי יד, ואנחנו יודעים לזהות חלק מכתבי היד האלה על פי הקולופונים שלהם, כלומר המחברים כתבו מי כתב אותם, מתי וזה. אז הנה למשל דוגמה, בקולופון הוא כתב, בעיר צפת קצה ארץ ישראל נשלם זה הספר בתותיו לחודש טבת. לא כאן המקום לעסוק בספרים מה זה בדיוק וכנה וזה, אבל הנה ב-1314 כותבים ספר, אתם יכולים לראות ספרים שנמצאים, שנת 1336 דוגמה לספר נוסף, הגעתי זה הספר מספר מוגה, ועליו חתימת המחבר שהוגה מספרו בכתיבת ידו, כלומר אתם רואים העתקה מהעתקה מספר מוגה אחד מהשני, והשלמתי אותו ביום חמישי, כן, שנת השמיטה, בעיר צפת הסמוכה לעין אל זיתון. כלומר הוא כותב איפה זה נמצא. ועוד דוגמה נוספת משלב מאוחר יותר, 496, אז גם כן אתם יכולים לראות קולופון כזה, אני יהודה בעיר זה, כתבתי את הספר,
ומביא את הפירוש, שנת 5,206-50 שנה לבריאת אלמה, במדינת צפת, עיר הקודש, דעל נהר דלבי המוטפה, יושבת על נהר הדלבים, כן, נחל עמוד, שנמצא בסמוך אלינו. הרחמן יזכהו לקרות בו, הוא וזרעו, לרוח רב עד עולם. הבאתי את הקולופונים האלה, כדי לראות דבר מעניין. מחקר שנעשה על ידי מיכאל ריגלר, שפרסם את במאמר שהעתקת ספרים כתובי יד בימי הביניים בארץ הגליל, והוא פשוט הכין פה איזושהי טבלת סיכום על אותם ספרים שאנחנו יודעים לזהות אותם. איפה הם נכתבו, באיזה שנה הם נכתבו, וכמובן מה הנושא שבו הספר הזה עסק. והדבר המעניין והמדהים זה שכשאנחנו עכשיו מנתחים את הרשימה הזו, שאותו, נכתבו יותר ספרים, אבל לא בכולם נכתבו קולופונים, לא כולם אנחנו יודעים לזהות אותם, לא זה. אבל כשאני הולך עכשיו אל טבלת הסיכום הזו, אנחנו יכולים לראות שרוב מוחלט של הספרים שנכתבים בצפת, בין במאות 13 עד המאה ה-15, הם ספרי קבלה. הם ספרי קבלה. נקרא לזה, האוסף השני בתדירותו זה כתבים של הרמב״ם, שזה גם כן דבר מעניין, אבל לא כאן המקום לעסוק בו, ואוסף של כל מיני כתבים, מדעים ופיוט ופירושים וכן הלאה וזה, שאתם יכולים לראות את הרשימה שנמצאת. כלומר, אנחנו בהחלט מקבלים את התמונה ואת הרושם שהחל מתחילת המאה ה-13, לא רק המרחב הגלילי הכפרי תופס פה מקום, אלא בעצם צפת עולה על במת, נקרא לזה עולם הקבלה, עולם המשיחיות, עולם הציפיות המשיחיות, שמתחילה בשנת 1240, סביב שנת 1240, לפני זה חידוש הסנהדרין, לפני זה קיום הנבואה, כדבריו של הרמב״ם. כי עכשיו אני רוצה ברשותכם לעבור לסיפור אחר, הסיפור הנוצרי. שכן, אלחנן נציג מתח בפולמוס בין הקהילה המוסטה הערבית המקומית לקהילה הספרדית שמגיעה מבחוץ. אבל פולמוס דומה כזה קורה ברחבי ארץ ישראל, גם בין העולם היהודי לעולם הנוצרי. וכך פתאום, החל מהמאה ה-12, סוף המאה ה-12, הפעם הראשונה שאנחנו שומעים את זה, זה בשנת 1172, אנחנו שומעים שצפת מזוהה כמקומה של בית אל, ובשיבוש כזה או אחר מקומה של ביתוליה. מקומה של ביתוליה. פותח שני הסוגריים. ביתוליה זאת עירה של יהודית, זהו סיפור שמופיע בספר יהודית. צבא שמגיע לארץ ישראל, נע בדרכו לכיוון ירושלים, כדי לכבוש את ירושלים ולכבוש את המקדש. בדרך יש עיר שנקראת בשם ביתוליה, הצבא הזה שעובר בדרך מחליט לצור על העיר כחלק מהמהלך הזה. ובאותה עיר ישנה אלמנה עשירה, יפהפייה, שמחליטה למסור את נפשה על מזבח אמונתה ולצאת להציל את ירושלים ואת העם היהודי, ולכן היא מחליטה לצאת מהעיר, היא יוצאת אל מחנה האויב, פוגשת שם את מפקד הצבא, את הולופרנס, משקה אותו לשוחרה כאשר היא שותה איתו שם ואוכלת לו ארוחת ערב, ובסופו של דבר קורטת את ראשו, חוזרת עם ראשו הקרות אל העיר, ולמחרת בבוקר החיילים רואים את ראשו של המפקד שלהם מתנוסס על חומת העיר, וכמובן שהדבר הזה מביא להצלתה של ירושלים, שכן הצבא עכשיו נסוג ולא חוזר. אז צפת מזוהה כמקומה של בית אל, ושוב לא כאן המקום לעסוק בלמה, אבל כנראה בגלל הסיפור של מערת שם ועבר, מה קשור למרחב הגלילי היהודי המקומי. בית אל השתבש לביתוליה, ומ-1172 עד למאה ה-19 אנחנו מוצאים את זה, למשל מפה שבה מצוינת ביתוליה. אבל אני רוצה ברשותכם לעסוק ברגע בסוגיה... חמש דקות. סוגיה רגע שהיא זה, וזה דמותה של יהודית בעולם הנוצרי האירופאי. היא מופיעה לראשונה בכנסייה בנוטרדם דה שרטר, כנסייה שנשרפה ב-1194, נבנתה והוקמה בשנת 1220, ופתאום אנחנו מוצאים בין האיקונות ובין הפסלים ובין הדמויות, אנחנו מוצאים את דמותה של יהודית מככבת שם. הסיבה לזה כנראה קשורה לנושא של התיאולוגיה הנוצרית, שכן בתרגום ה-70, במאה השלישית לפני הספירה, ספר יהודית נמצא בתוך התנ"ך, בתנ"ך הקנוני היהודי שלנו היום, אנחנו יודעים שספר יהודית נמצא מחוץ לתנ"ך,
ולכן בין המאה השלישית לפני הספירה למאה השנייה לספירה מה שקרה זה תחילתה של הנצרות, ולכן כנראה שעל רקע זה הנצרות בשלב מסוים אימצה את דמותה של יהודית כדמות חשובה ומשמעותית. הרונימוס כבר משווה אותה לדמותה של מרים, וכך בימי הביניים היא הופכת להיות דמות חשובה ומשמעותית, ולכן אנחנו מוצאים אותה באומנות הנוצרית מככבת אצל אנשי הרנסנס, אומני הרנסנס, ולא רק זה, אתם יכולים לראות את הצלב שנמצא בכל פינה ובכל מקום, פסלו של דונטלו, בוטיצ'לי, ואתם רואים שהכל, כן, שייך, כן, אתה... יש לי 5 דקות. אנחנו לא עוסקים כרגע באומנות הנוצרית, אבל אני רק מביא את זה כדוגמאות כדי להבין את עליית חשיבות דמותה של יהודית בהקשר הזה. והנה, אפילו בקפלה הסיסטינית, לב העולם הקתולי הנוצרי, אחת הסצנות שמיכאל אנג'לו טורח לשים שם, היא דמותה של יהודית. אז הנה יהודית בקפלה הסיסטינית, עם ראשו הערוף של הולופרנס, שנמצא שם באותו מקום. כלומר, קוראים כאן עכשיו שני תהליכים, אני רוצה להציע, שמתאחדים האחד עם השני. אחד, צפת, בית אל, בתוליה, שזה קורה בצפת. הדבר השני, עליית חשיבות דמותה של יהודית בעולם הנוצרי. כי עכשיו על שני הדברים האלה מתחבר סיפורו של הבישוף של מרסה בנועה דליניון, שמגיע לארץ ישראל בשנת 1239, ועוד כשהוא נמצא ביפו, לפני שהוא הגיע בכלל לגליל, הוא מתכנן לבנות את המצודה בצפת. וכאשר הוא מתכנן לבנות את המצודה בצפת, יש לנו אזכור, יש לנו טקסט שמתאר את התיאור שלו, מבצר צפת נבנה על מנת להדוף את כפירת הבלתי מאמינים. כלומר, אפשר לראות שהמצודה של צפת היא מצודה שנבנית על רקע תיאולוגי דתי. לא רק זאת, אלא שמחנה הבונים שהופיע בגבעת צפת, מספר הבישוף, תקע אוהליו במקום שבו נמצא בית הכנסת של היהודים ומסגד הסרצנים, כדי להבליט ולציין בכך ברבים שמבצר צפת נבנה לשם מלחמה באמונות השווא. כלומר, הוא טורח להדגיש שהמחנה של הבונים שבונים את המבצר נמצא על המקום של בית הכנסת ועל המקום של המסגד. באנגלית זה נשמע אפילו עוד יותר טוב. To indicate clearly and unambiguously, כלומר, שלא יהיה שום צל של ספק שהתאמת המבצר בצפת היא על רקע דתי. נכון? צולד גם חשובה, משמעותית, על הדרך הראשית, אבל בשביל זה אפשר היה להסתפק באותו גודל של מצודה שנבנתה 100 שנים לפני כן, במאה ה-12. ואני רוצה בשתי דקות שנתרו לי להוסיף פה את הסיפור המוסלמי של בייברס, שכן, כמו שאמרנו, בייברס מקבל את המצודה הזו שלמה לחלוטין לידיו, ולכן הוא לא צריך בעצם לעשות שום דבר. אבל דימשקי מתאר לנו תיאור מאוד מאוד מפורט שבו הוא בונה את המגדל העגול הזה, עם תיאור מדהים, ולא רק זאת, אלא עם הדגשה שזה אחד מפלאי עולם. זה כמו המגדלו של אלכסנדריה, אחד מפלאי עולם. ואז אתה שואל את עצמך, במאה ה-13, כשבייברס בונה את הדבר הזה, לא היו עוד בניינים אחרים בעולם שאפשר היה לייחס את זה? דווקא את המגדלור של אלכסנדריה משבעת פילי העולם אתה בוחר? כי עכשיו, שבעת פילי העולם הקדום, אנחנו מכירים אותם, בסדר? הם מבנים שמייצגים את העולם היווני, אבל עכשיו תראו. בתחילה, ביוונית, בטקסטים ביוונית, שבעת פילי העולם הקדום נקראים בשם תאה, שפירושה מראה או מקום לראות, ולכן המילה תיאטרון, תיאטרון מקום שבו רואים. רשימות מאוחרות יותר השתמשו במילה טאומה, שפירושה פלא, ולכן אנחנו קוראים לזה 7 wonders of the world, שבעת פלאי עולם, למרות שזה כולה בניינים, אבל אנחנו משתמשים בזה בגלל הטקסט היווני. כלומר, שבעת פלאי העולם הקדום נקראים במילה תאה. רק שעכשיו אם אני בודק את הטקסטים ביוונית ובודק מה המשמעות, יש גם משמעות נוספת למילה תאה, וזה הנקבה של תאוס. זה אל, אלוהי, שכינה, גודס. כלומר, כשבייברס בונה עכשיו את המצודה הזאת, וההיסטוריון שלו, דימשקי, טורח להדגיש את זה, הוא לא סתם אומר לנו שהמבנה הזה הוא מבנה שנבנה כמו, כן, המגדלור של אלכסנדריה,
אלא הוא אחד מהמבנים האלוהיים שנמצאים בעולם. שכן, כאשר בייברס מנצח את הנוצרים, בסדר? את הצלבנים, זה לא בייברס ניצח את הנוצרים, אלא זה האסלאם ניצח את הנצרות. ולכן בתוך הדבר הזה, אנחנו יכולים לראות, ריינר כתב, כאן אני מצטט מתוך דבריו של אור אמיר במאמר בקתדרה, של היהודים היה בכפר קנה מקום קדוש שמוסלמים בנו עליו מסגד, ועבור הנוצרים כפר קנה ידוע בין היתר כמקום שבו הפך ישו מים ליין. לדברי אל אופמני, העיירה כפר קנה הייתה מקום המיוחס לאנשים מראי שמיים. אם כן, כך כותב אמירו, אם כן קדושתו של המקום, או לפחות אווירת קדושה כלשהי ששררה בו, הייתה משותפת לשלוש הדתות המונותאיסטיות. ואני רוצה להציע, שהתחלת הסיפור היהודי של המאה ה-13 שמוביל לעולם הקבלה, יוביל אחר כך גם לסיפור הממלוקי של זאויות וסופים, ומשפחות נמצאות, מערה שנתגלתה, יוסי סטפנסקי פרסם אותה, בסדר, בצפת ואתריה, ואחרים פרסמו אותה, ולכן אם אנחנו נסכם את הדברים האלה, המאה ה-13 לספירה תהיה הטריגר שמניע את הדברים. המילניום היהודי, שנת 1240, מביא לכך שיש תקוות וציפיות משיחיות, עלייה לארץ ישראל, הקמת המרכז, משיח יבוא בגליל, כל הדברים שקשורים לצפת. הדבר הזה גורר בעקבותיו את בנועה דליניון, שבשנת 1240 דווקא תורח לבנות את המבצר הזה, ואני רוצה אפילו אולי להציע שבגלל זה הוא בא לארץ באותה שנה, כחלק מהעניין של האנטיתזה לעולם היהודי. אתם חושבים שהמשיח שלכם יבוא בשנת 1240, אני מודיע לכם שלא. הדבר הזה מצטרף לסיפור של בייברס עם ניצחון האסלאם על הנצרות, ולכן המגדל העגול הזה שבשמו, כן, בתיה, מופיע העניין האלוהי, וכך הסופים והמיסטיקה ומיסטיקנים מכל הכיוונים יהיו אלה שיחזרו חזרה אל הסיפור היהודי, ואולי המאה ה-15 והמאה ה-16, מיסטיקה, גליל, צפת, כל הדברים האלה כולם מתחברים ביחד. תודה רבה. תודה רבה לדוקטור חגי מיצור, אתה בנית לי, ממש אני מרגישה שבונים לי את המדרגות להרצאה שלי. המרצה הבא שלנו יהיה דוקטור יאיר פז, שהוא גם האיש שהכניס אותי למחלה הזאת של צפת. ודוקטור יאיר פז הוא גיאוגרף, מכהן כמרצה בכיר ללימודי ירושלים וארץ ישראל במכון שכטר למדעי היהדות. מחקריו עוסקים בירושלים וסביבותיה בתקופת המנדט הבריטי, אך גם בנושאים נוספים כמו צפת במאה ה-16, שעליה כתב מספר מחקרים, בהם על הקהילה הקדושה של צפת, על שום מה זכתה צפת, וכן המתח בין צפת לירושלים לאור הפיוט לחד-עודי. הרצאתו היום תעסוק בנושא של שילוב נוף באידיאולוגיה, המקרה של מקובלי צפת. דוקטור יאיר פז, אני לא אגנוב מזמנך, אנחנו כאן ממש בלחץ. רבע שעה? לא, התראה. אוקיי. תודה רבה. אז שמענו שתי הרצאות, שאחת... שמענו שתי הרצאות שהראשונה בעצם אומרת לנו משהו כמו צפת צמחה מן הים, כלומר פתאום בתקופה הצלבנית מתחילים באילך, מתחילים לדבר על צפת ולהזכיר את השם יאיר. חכה שנייה אחת, רגע, עוד לא התחלתי למדוד לך זמן. רגע, איך אני מעביר לחיצה על הזה? כן, בסדר. וההרצאה, אז ההרצאה של אלחנן בעצם התחילה בזה שפתאום אנחנו מגלים את צפת כמקום, כעיר, איפשהו בתקופה הצלבנית, ואז היא הולכת ומקבלת את חשיבותה הממלוכית, ואז אנחנו מגיעים למאה ה-16. וחגי השלים בזה שאנחנו לא מדברים סתם על מקום שיש בו קהילות יהודיות, אלא על הצד המיסטי, המשיחי, הקבלי, ולתחום הזה אני רוצה להיכנס דרך מבט, בנקודת מבטם של אותם מקובלים, שקבוצת המקובלים, או אפשר לומר
גם על עוד עוד תלמידי חכמים שהיו בצפת. אני אפתח פה באיזה תמצית, שאולי קצת היא תהיה סוג של ספוילר, אבל ככה כדי, אני אשלב פה קריאה, קריאה מהכתב ודיון בהמשך. אז מה שאני, מה שמעניין אותי, זה באמת השאלה מה, כפי שאמרתי, מה משך את המקובלים לצפת, ואפשר לדון מה היה, בצד השאלה הזאת, מה היה מקומה של הגיאוגרפיה של המרחב, וכיצד הנוף הגלילי הטביע את חותמו על, על קבוצה ייחודית זו. מכיוון שרוב חכמי צפת ורוב תושבי היהודים היו מהגרים, אני מחלק את הדיון לשני שלבים. הראשון, מה היה הגליל בתודעתם של המהגרים לפני הגעתם לצפת, כלומר איך הם דמיינו את המקום שאליו הם הולכים, והשני, כיצד השפיעו נופי צפת שאליהם נחשפו לאחר הגעתם לצפת, כיצד זה השפיע על תודעתם הדתית על פי כתביהם, ובמיוחד על רקע נטייתם המפורסמת לסייר בערי הגליל, כפי שאזכיר מיד. המקובלים חיפשו בערי צפת ומצאו חיזוק להשקפתם שערי הגליל העליון הם בעצם גי החיזיון של הופעתו של המשיח. המושג הזה של האדם הוא נוף, הוא אינו אלא תבנית נוף מולדתו, ביטוי של שאול צ'רניחובסקי, אבל כשאנחנו מדברים, ואנחנו מכירים כמובן במקורותינו את ה את הפסוקים שעוסקים בהרים כדבר מאוד מושך את הדמיון, צ'רניחובסקי מדבר על נופי המקום שממנו הוא בא, אוקראינה, אבל מלבד נוף מולדתו, האדם עשוי להיות מושפע גם מנופי המקום שאליו הוא נחשף. כגיאוגרף אני מנסה לחבר בין כתבי המקובלי צפת הכוללים תיאורי מקומות ונוף לבין הטופוגרפיה הקונקרטית של המרחב הספציפי שבו הם חיו ובו אנחנו נמצאים כעת. ישנם אינדיקציות רבות שהגעתם של המקובלים לצפת במאה ה-16, ולא למשל לירושלים או לערים אופציונליות אחרות, לא הייתה רק על בסיס ברירת מחדל של צורך להתפרנס, הנחה במיסים, ומקורות אחדים רומזים שהמשיכה של המקובלים באופן ספציפי לגליל העליון הייתה אפופה באיזשהו נופך, באיזשהו נופך מיסטי, וקשורה באווירת ערב הגאולה אשר עתידה לפי תפיסתם להתחיל בגליל העליון. אגב, השם גליל ככינוי ספציפי לאזור שלנו ולא כמילה נרדפת למחוז גליל, ראשיתו של הביטוי הוא כבר במקרא. ההבחנה בין הגליל העליון וגליל התחתון מופיעה לראשונה למיטב ידיעתי אצל יוספוס, ואחר כך היא רווחת מאוד במשנה ובתלמודים. כלומר, לכאורה ביטוי טופוגרפי, גליל עליון וגליל תחתון, איזשהו ביטוי. אולם עצם השימוש החוזר בביטוי גליל העליון בכתבי המקובלים אינו מקרי, ואפשר לומר שהפך למין שם קוד למשיחיות. כך למשל מסביר קורדוברו, בואו נראה את זה. קודם כל, הנה פה תמונה של הרי מירון בשקיעה, אני עושה פה פרומו למאמר, צילמתי את זה מבית העלמין בצפת, מול הקבר של סבא של סבא שלי, שהתגלה במסגרת המחקרים שלי. משה קורדוברו מספר באחד מפירושיו, כך למשל הוא מסביר, ולזה יש בזוהר ביטוי שאומר ב-66 התגלה מלך המשיח, מלך המשיח בערעא דגליל, ואומר קורדוברו, התגלה מלכה משיחה בערעא דגליל מפני שהוא רמז להשם עליונה, גליל עליון. זאת אומרת, יש לנו פה ביטוי של פירוש למושג גליל עליון, לא כמושג טופוגרפי סתם, אלא אל עליון, גליל עליון כמו סוג של אל עליון.
בהינתן שאכן כך, יש לצפות שרמזים הקשורים, הקושרים את תחילת הגאולה לסביבה זו, יתרבו ויתעצמו בכתבי המקובלים תוך כדי מגוריהם ונוכחותם במרחב החדש, ויבואו לידי ביטוי במקורות שנוצרו בצפת בתקופה זו. ואכן, הרמז הבולט ביותר לכך שהמשיכה למרחב זה הייתה בעלת יסוד מיסטי, תמונה בעובדה שמה שקורה לתלמידי החכמים הללו, קורה להם משהו שלא קורה בדרך כלל לאנשי דת. מה קרה להם? הם התחברו אל הנוף. ממש, פיזית. כותבת על זה למשל חוקרת הקבלה ברכה חזק, שמתארת את התופעה הכללית של המשיכה של המקובלים לארץ ישראל ולגליל. היא כותבת כך, מקובלי צפת חשו שלימודם בדרכי הגליל וליד קברי התנאים הקבורים בהם, הקבורים בהם קשורים ביצירה הזוהרית. זאת אומרת, הם לא סתם נמצאים פה, הם מתחברים אל משהו קדום יותר דרך השוטטות הזאת. אז ברור שהשוטטות האינטנסיבית הזאת, שמשה קורדוברו מתאר אותה כאן בשקופית בספר גירושין, ספר גם כן סוג של יומן מיסטי שהוא כותב, גירושין זה לא הגירושין שאנחנו מכירים, אלא להתגרש מן העיר אל השדה. והוא כותב שהיינו מתגרשים השדה עם האלוהי שלמה אל קבץ, לעסוק בפסוקי התורה פתאום בלי עיון. והיו הדברים מתחדשים, דברים שאי אפשר להאמין. זאת אומרת, אנחנו מדברים פה על שוטטות שהיא שוטטות מאוד מאוד יצירתית, מאוד מאוד קשורה למקורות. אז ברור אם כן שהשוטטות האינטנסיבית הזו שאנחנו מדברים עליה חיברה אותם אל הנוף, אפשרה להם להכיר אותו כמו מיטב, נקרא לזה, הסיירים של הפלמח. כך למשל משבח המגיד של רבי יוסף קארו אותו על הסיורים הלימודיים שלו. ורבי שמעון בר יוחאי ובנו, כך כותב במגיד משרים, ורבי שמעון בר יוחאי ובנו, סמכו לקראתכם בקרותכם זוהר על מערתם או בכפר הסמוך להם. ההבחנה בין המערה, כן, זאת אומרת מערת הקבורה, לבין הכפר, מעוררת את השאלה מה היה להם לחפש בכפר שלא התגוררו בו יהודים. התשובה לדעתי תמונה בכך שהמקובלים זיהו את חורבות בית הכנסת העתיק של מירון, שנמצא בכפר שמעל מערת הקבורה, אזור מערות הקבורה, בשטח הכפר כבית מדרשו של רשב"י. וזה מופיע בכמה מקומות, ומכאן שהם לא יססו לפעול בין בתי הכפר לצורך הגשמת התשוקות המיסטיות שלהם. בהרצאה הקצרה שלי אני אבקש להראות שהמשיכה לא הסתיימה בשוטטות הזו בשבילי הגליל למטרות לימוד בלבד, אלא הופנמה לרמה של התחברות לנוף מתוך פרשנות מיסטית לעצמים ספציפיים בנוף ולרתימתם לחזון הגאולה המשיחית שלהם. אז ננסה להדגים זאת ביחס לשלושה אישים מרכזיים, הרמ"ק, רבי משה קורדוברו, רבי שלמה אלקבץ והרב חיים ויטל. אז לגבי משה קורדוברו, יש לנו פה את הוא נחשב לבעל הפטנט של שוטטות של חוגי המשוטטים בגליל, והשוטטות הזאת היא בעצם הייתה בסיס, ולא הייתה שוטטות אחת, מדובר על שנים ארוכות שהאנשים האלה משוטטים, תכף אני אראה את זה גם על רבי שלמה אלקבץ, הם משוטטים בגליל, וזאת זה אורח החיים שלהם. הם יוצאים בתחילת השבוע, מסתובבים בערים, רואים שם כל מיני עצמים בנוף, מזהים אותם בכל מיני צורות, ובצד זה הם גם מנסים לחפש, לזהות קברים ולהתחבר אל קברי התנאים כפי שהם מזהים. אז זאת דוגמה המפורסמת שמראה לנו את התופעה הזאת של מקובלים שלא יושבים ספונים בבית המדרש, אלא יוצאים
ומסתובבים בטבע. יחד עם זאת, צריך לציין שלא נחשוב שמדובר באיזה שהם מיסטיקאים שלא היה להם שום קשר לרבי משה קורדוברו, למשל, היה בעצמו גם ראש ישיבה בצפת. ובאחד הדיונים שלהם לגבי היציאה אל השדה לקבלת שבת, אז הוא כותב איזשהו ביטוי שאולי הוא קצת ככה מגחך, הוא על אלה שיוצאים אל השדה לקבל את השבת, והוא כותב שאלה שיוצאים לשדה לקבל את השבת הם מן המתמיהים הסבורים שהשבת באה מן השדה והרי היא באה מלמעלה. כן? זה ביטוי מאוד רציונלי לעומת מה שאנחנו תופסים את המקובלים שיוצאים אל השדה כדי לקבל את השבת. מי שיציאה לשדה לקבל את הקלה או המלכה רשומה על שם הפיוט שלו הוא כמובן רבי שלמה אלקבץ, שכתב את הפיוט לך דודי, והוא היה גם גיסו, כן, גיסו הבוגר של קורדוברו, שהיה נשוי לאחותו. אלקבץ, שלמה אלקבץ מגיע לצפת יחד עם חברו רבי יוסף קארו בשנת 1536, כן, ריש צדיק וב, ואת השיר לך דודי הוא חיבר, כך לפי חלק מהמחקרים, סביב 1548. זאת אומרת, 12 שנים הוא חי בצפת לפני שהוא מחבר את הפיוט לך דודי. עכשיו, כשאנחנו אומרים את הפיוט לך דודי בקבלת שבת, אנחנו חושבים שזה שיר לכבוד השבת. אבל אם אנחנו מסתכלים בעיון, אנחנו רואים שרק הבית הראשון, השני והאחרון, הם עוסקים בשבת, והבתים המרכזיים כולם עוסקים בעצם בגאולה, בתורת הגאולה. ותשימו לב שהפיוט הזה לא עוסק בשום דבר, לא מזכיר את השבת. מקדש מלך עיר מלוכה, קום יצאים מתוך ההפכה, רב לך שבת בעמק הבכה, והוא יחמול עלייך חמלה. עכשיו, מי שקורא את, את הבית הזה באופן שגרתי, רואה בזה בית שמדבר על בית המקדש ועל עיר מלוכה על ירושלים. כן? הפרשנות המקובלת, ירושלים, מדובר פה על זה, למשל, גזרתי מאיזשהו אתר, ירושלים, מקדש מלך, עיר מלוכה, באחדות כל ישראל וכו'. זה מופיע באיזשהו אתר פרשני כדוגמה. אבל אם אנחנו מנתחים את הפיוט, את הפסוק הזה, במקורותיו או ברמזים הטופונימיים והגיאוגרפיים של הבית הזה של השיר, ואנחנו רואים שבדרך כלל כשמשתמשים בפיוטים בכל מיני שברי פסוקים יש להם תמיד איזושהי מטרה נסתרת, וניקח לדוגמה את שני הביטויים. מקדש מלך, על מה הוא מדבר מקדש מלך? על איזה מקום? מקדש מלך עיר מלוכה, זה פסוק מעמוס, שמה הוא אומר? הוא בית אל, לא תוסיף עוד להינווה, כי מקדש מלך הוא, ובית מלאכה הוא. עכשיו חזקה על רבי שלמה אלקבץ, שהוא הכיר את הפסוק שבמנו הוא לקח את הביטוי מקדש מלך, ואם מופיע איזשהו שם של עיר בפסוק הזה, הרי זה לא ירושלים, אלא דווקא בית אל. כן? בית אל היא מקדש מלך ובית ממלכה הוא. לא ניכנס לפרשנות הפסוק, אלא לשימוש שהוא עושה בביטוי היחידאי הזה, הייחודי, מקדש מלך, בהקשר הזה של אדם שנמצא בצפת, ומזכיר פסוק שבעצם רומז לבית אל. כן? גם הביטוי עיר מלוכה לא עוסק בירושלים, הוא עוסק ברבת בני עמון בהקשר אחר. דבר נוסף שאנחנו צריכים לזכור, שהפיוט היה חלק מטקס של יציאה אל השדה לקבלת שבת, ויש לנו כמה מקורות שמתארים את כללי הטקס הזה. זה לא היה סתם לצאת להסתובב בשטח. אז למשל, מתוך סידור ההרים מופיע בעוד מקומות, כשתצא לשדה, כלומר בערב שבת, תבחור איזשהו מקום, בנוסח מסוים מופיע הר, שהוא יותר גבוה, ויהיה מקום פנוי מאחוריך או מצדך ימין ושמאל, כלומר צריך להיות מקום מכובד, על כל פנים ארבע עמות שיהיה נקי ומלפניך כמלוא עיניך. זאת אומרת, א', אתה צריך להיות בשטח פתוח, וב',
בשטח נקי, וב' הפנים שלך צריכים להיות לפניך. מה זה לפניך? לאיזה כיוון? לכיוון ירושלים? לא, לכיוון מערב, ותעמוד פניך במערב ותסגור עיניך. 5 דקות. אני, אז לפי איזשהו ניתוח שאני ערכתי, המקום האפשרי, כשאתה גרת בשכונה היהודית של צפת, המקום המתאים, כשאתה רוצה ללכת למקום גבוה, זה לא יכול להיות מערבה, כי אתה יורד לכיוון בית הקברות, זה לא יכול להיות צפונה, כי יש לך מורד גדול, זה לא יכול להיות דרומה, כי יש לך שכונה ערבית. המקום הסביר היחיד זה ללכת דווקא מזרחה לגבעת המצודה, לפסגת גבעת המצודה. מה יש שם בפסגת המצודה? קודם כל זה מקום גבוה. שנית, בשנים עד 1548 המקום הזה היה פנוי, זאת אומרת, הוא היה מקום חרב, אבל לא היה בו, הוא היה נטוש, אפשר היה לעלות, היית צריך לדאוג שהמקום יהיה נקי ושיהיה פתוח כמלוא עיניך. וכשהוא פתוח כמלוא עיניך, אתה רואה שני דברים שם מהמצודה. אתה רואה מצד אחד את ים כנרת בדרום מערב, בדרום מזרח, ולכיוון מערב אתה רואה את פסגת הר מירון. ולכן, אם אני חוזר לביטוי נוסף שהזכרתי פה, שזה רב לחשבת בעמק הבכה, כן? עמק הבכה, לצורך העניין, הוא מוביל אותנו ישירות אל המקום שנקרא העמק של ים המלח, של ים כנרת. הביטוי במקור, מה זה עמק הבכה? בכה זה בוש, זה שיח, כן? עוברי בעמק הבכה מעיין ישיתו. אבל הצליל עמק הבכה, וזה גם מה שנקלט לנו במוח, מה זה עמק הבכה? זה עמק של בכי. וכך אנחנו רואים כבר בתלמוד הבבלי, עוברי בעמק הבכה, אלו בני אדם שעוברים על רצונו, שמעמקים להם גיהנום, הבכה שבוכים ומורידים דמעות כמעיין. ומתכתב עם זה, כן, בשעה שהקדוש ברוך הוא זוכר את בניו ששורים בצער בין אומות העולם, מוריד שתי דמעות לים הגדול, וקולו נשמע מסוף העולם ועד סופו. ואז יש לנו סיפור מעניין בספר הזוהר. רבי שמעון בר יוחאי היה יושב עם בנו ותלמידו בערי הגליל, והם רואים צינור של אש יורד לתוך ימה של טבריה, וכל האזור מזדעזע. לנוכח החיזיון המופלא, אומר רשב"י, עכשיו הוא הזמן שהקדוש ברוך הוא זוכר את בניו, הוא מוריד שתי דמעות לתוך הים הגדול. זאת אומרת שכשרבי שלמה אלקבץ מכניס אלמנטים גיאוגרפיים, אלמנטים טופוגרפיים לשיר שלו, הוא יוצר מדרש שלם של מקומות שמתארים את המרחב שבו הוא כותב. אז הדגמנו את זה על עמק הבכה ועל הרמיזה לבית אל. ונעבור, כיוון שהזמן שלי נגמר, נעבור ל-2-3 דוגמאות מרבי חיים ויטל. רבי חיים ויטל, אני מביא פה 3 דוגמאות. אחת, הדוגמה שהוא גם כן מתחבר לסיפור הזה שראינו קודם. שימו לב, אני הייתי ושמואל בני יושבים על שפת הים הגדול, ויראה ויגע בידי במים לראות אם הם קרים או פושרים, ויראה והם פושרים, כן? ונעל משם אל הר גבוה מאוד על שר על שפת הים ההוא, ולצד האר שבצד מהים היה בכותל בנוי מאבנים. לא ניכנס לכל, אין לנו זמן להיכנס לזה, אבל תשימו לב, הוא בודק אם המים חמים. למה המים יהיו חמים? מה פתאום אומר? מהצינור של אש ומהדמעות החמות של הקדוש ברוך הוא, כן? זאת אומרת, הוא מתחבר לכל אותם מקורות של עמק הבכה והבכי, והבכי של הקדוש ברוך הוא, ועכשיו ישעת גאולתם של ישראל. כלומר, יש לנו שרשרת של אסוציאציות שקשורות במרחב ובטופוגרפיה. כאן אני רוצה להביא במקור השני, הר מירון כמקדש, התחיל לרמוז על זה אלחנן, לא על קבר רבי שמעון בר יוחאי, אלא דווקא על הר מירון. בשנה ההיא חלמתי, והנני ניצב על ראש ההר הגדול שלמערב צפת, בתחילת ההר, באמצע שני ראשים הגדולים אשר לו,
שהם על כפר מירון, וישמע כל מבשר ואומר, הנה המשיח בא, והנה המשיח עומד לנגדי, והתקע בשופר, והיו מתקבצים אליו אלפים ורבבות. וכדי להמחיש את זה, אני נעזר ממש בתמונות יפות של הר מירון. חלמתי מני נצב על ראש ההר הגדול של מערב צפת, שלמערב צפת, באמצע שני הראשים הגדולים אשר לו. כלומר, אין ספק שכשאנחנו מסתכלים על ההר, על הר מירון, ואנחנו רואים את שני הערים עם השתי כיפות הלבנות היום של, כן, שמופיעות, אבל אז אנחנו רואים פה את השתי הפסגות של הר מירון בצורה מאוד מאוד בולטת. אז זאת אומרת שהוא מתאר משהו מאוד קונקרטי. וישמע כל מבשר ואומר, הנה משיח בא, והנה המשיח עומד לנגדי והתקע בשופר, והיו מתקבצים אליו אלפים ורבבות. זאת אומרת, רבי חיים ויטל, שחי כבר בתקופה מאוחרת יותר, הפנים את הנושא הזה לתת מודע שלו, לחלומות שלו, שיש לנו נוף שהוא בעל משמעות מיסטית, שהוא בעל משמעות לא רק סתם מיסטית, אלא שבעצם צפת היא בעצם ירושלים. עכשיו, במאמר שכתבתי על אחד הדי, העליתי את ההשערה שאנשי צפת היו מאוד פגועים מזה, שביטלו להם, שרצו לחדש פה את השמיכה, שזה בעצם שלב בהבאת המשיח, ופתאום מבטלים להם, כן, הרבנים של ירושלים, מבטלים להם את האופציה הזאת, ומאז נשאר מטען קשה של הגליל על יהודה, ושל רבני צפת ומוסמכיה, כנגד הגליל. פה אני, במקור הזה אני מביא איזשהו מקור שבו רואים איך שהוא בעצם מעליית הגג שלו, הוא מסתכל בחלון עליית הגג שלו, ויוסי הראה שעליית הגג של חיים ויטל פנתה, כן, אנחנו יודעים בדיוק איפה היא, והוא, מה הוא רואה מחלון עליית הגג שלו? את ירושלים. איך הוא יכול לראות את ירושלים? הוא רואה את הר מירון, כן? ובשבילו זה ירושלים. וגם העלייה למירון שלוש פעמים בשנה, שהזכיר אלחנן קודם וחוסך לי את הזמן. ואני רוצה לסיים בשני צימוקים קטנים. יש פירוש של רבי יחיאל מהרפצ'ק, לפרקי אבות, שהודפס כבר בשין למדבב, זאת אומרת 1576, והוא שואל את השאלה, מדוע זכתה עיר צפת להיות מיושבת בעזר האל בהדרת עם קודש יותר משאר ערי הקודש של ארץ ישראל? לפי שבימות יהושע החרימו התחילה, לכן שילם הקדוש ברוך הוא שכרה שהיא מיושבת ביותר קודם שאר ערי הקודש. מה אני רוצה לומר פה? זאת אומרת, ברור שהוא מדבר, הוא מתבלבל על צפת של יהושע, שהיא צפת בדרום הארץ. זה חוכמה קטנה, כולנו יודעים. אבל מה אנחנו יכולים ללמוד פה? איזשהו סוד קטן, שבעצם צפת של הדרום, איזה שם היא מקבלת? חורמה. מה זה חורמה? חרם. מה זה חרם? חרם. מה זה המילה הזאת חרם? זה מקדש. זאת אומרת הקדש, כן? הר החרמון, מה בא המילה חרמון? ממקום קדוש, זאת אומרת, הרים הקדושים האלה, כן? שנותנים להם קדושה. אולי יש פה גם כן איזשהו קשר סמוי, איך התגלגל השם צפת חורמה כמקום של קודש, כן? לצפת שהיא חורמה ושהיא ביטוליה ושהיא בית אל. זאת אומרת, יש לנו כאן שרשרת של מעברים וכישורים. מחר בסיור אני קצת ארחיב יותר, נרחיב עינון ואני, על הנושא הזה של צפת כבית אל והמצודה וכל הדברים האלה. ואולי גם כצימוק אחרון, כשהסיפור הזה על הארי וגוריו שיוצאים בערב שבת לשדה, והוא אומר להם, רצונכם שנעשה את השבת בירושלים? אז הם נכנסים, חלק אומרים כן, וחלק נכנסים ללחץ, אומרים, נלך קודם לנשותנו, ואז הוא סופק את כפיו ואומר, החמצנו את הגאולה. כן? אני תמיד, כשאני לומד את הסיפור הזה עם הסטודנטים שלי, אני אומר להם, תגידו, עולה על דעתכם שאדם יוצא עם תלמידיו שיש להם משפחות, נשים וילדים, ואומר להם פתאום בערב שבת לקראת השקיעה, בואו נלך לירושלים, וכשהם עושים את הדבר הכי טבעי, נלך קודם כל להודיע לנשותינו שלא ידאגו לנו לאן נעלמנו,
אז הוא אומר, החמצתם את הגאולה. יש פה איזשהו סיפור חתרני. אבל במחשבה שנייה, אולי הוא בכלל התכוון שנעשה את השבת לא בירושלים שביהודה, אלא בירושלים. בוא, אנחנו פה כמה דקות מהר מירון, ואולי נעשה את זה בירושלים. אז הבאת לכם כמה דוגמאות מהנושא הזה של שימוש בטופוגרפיות על ידי, על ידי המקובלים במאה ה-16, ועידה חזיל גמור, תודה רבה. הגענו להרצאה האחרונה של המושב הזה ואחרי זה ארוחת הצהריים. דוקטור תרצה קלמן משמשת כחוקרת עמיתה באוניברסיטת בן גוריון ומרצה במכללת תלפיות. מחקריה נערכים בצומת שבין חקר ההלכה, ההיסטוריה, היסטוריה של הרעיונות ותיאוריה של המשפט, ומתמקדים בעיקר בספרות הלכתית שמקורה באימפריה העות'מאנית בראשית העת החדשה, ובראש ובראשונה בכתביו של רבי יוסף קארו. היום היא תדבר על צפת של פולמוס הסמיכה, שאנחנו בעצם מתחברים ליאיר, בשנת 1538. אז אני בינתיים אעביר למצגת שלך. אני כן. אחד. כן. נמצא. מוכן לך? אני אתן לך התראה, אני אתן לך התראה של... הבאתי. טוב, שומעים אותי? שלום. אז אני ממש אתחבר להרצאה של יאיר וגם לדברים שנאמרו קודם בצורות שלא לא שיערתי מראש, ואני באמת רוצה לדבר כמו שנאמר כבר על צפת של פולמוס הסמיכה. באופן מיוחד אני שומעת הד, ננסה להבין למה. באופן מיוחד אני רוצה בעצם לדבר על האופן שבו האנשים שמעורבים בפולמוס הסמיכה בצפת חושבים על עצמם ועל צפת בשנת 1538, ומתוך זה באמת לדבר על צפת. כן, זהו, משהו פה כפול. לא, להפך, שניים כפול זה מול זה, יאיר. ככה? כן, ככה. נקווה. טוב, אז זה באמת חוויה מאוד מיוחדת לדבר על צפת בצפת. אני בצפת הרבה מהחיים באופן היפותטי. אז זה תענוג להיות כאן, ותודה רבה ליאיר וסולמית, המרווה, ולינון, וכל המאבטחים. מה? כן, נכון? זה ממש דורש משהו. מרחיק אותם אחד מהשני, נצעק. עכשיו לא שומעים אותי. טוב, בסדר, ננסה. אז אני אתחיל. אז אני באמת, איפה אני? אני רוצה, כמו שאמרתי, להחזיר אותנו ל-1538. אני בעצם התחלתי לעסוק בסמיכה בצפת, ואני עוסקת בזה יותר ויותר בשנים האחרונות, מתוך המעורבות של רבי יוסף קארו בעצמו בסיפור הזה. תכף נדבר על זה קצת. ואני רוצה קודם כל למקם אותנו, כדי שיהיה איזושהי משמעות. זו דוגמה לאחד הקטעים שיש לנו על רבי יוסף קארו והסמיכה. אני רוצה קודם כל למקם אותנו קצת מה זה 1538 לאלה מכם שלא חיים במאה ה-16 חלק מהזמן. אז אנחנו מדברים על קצת אחרי הכיבוש העות'מאני, בערך 20 שנה, כן, דור פחות או יותר, כמה וכמה עשורים אחרי גירוש ספרד, שנמצא נוכח מאוד ברקע ומאוד מאוד משפיע על הדמוגרפיה בצפת וגם רלוונטי לחלק מהגיבורים. אנחנו כמה עשורים לפני שרבי יוסף קארו מפרסם את הספרים שלו, 12 שנה בערך לפני הקרח הראשון של אור החיים של בית יוסף, והרבה יותר לפני פרסום שולחן ערוך,
והארי נמצא בצפת עוד יותר מאוחר, כן? בתחילת שנות ה-70, הוא היה פה רק שנתיים, כמו שהרבה מכם בטח יודעים. אז בעצם, כשאנחנו מדברים על המאה ה-16 והתפארת של צפת, אנחנו בדרך כלל מדברים על האירועים המאוחרים יותר. אנחנו רגילים לדבר על החשיבות של צפת והתור הזהב של צפת וכו' וכו', ולדבר על השולחן ערוך ועל הארי, אבל אנחנו מדברים עכשיו על כמה עשורים, תקופה משמעותית מוקדם יותר, ואני חושבת שזה חשוב לשים לב לזה ולאיך שהם מדברים על עצמם, הרבה לפני ההתפרסמות של הרעיונות, הרבה לפני הפרסום, הרבה לפני התעודה העולמית, וזה משמעותי להבין את התפיסה העצמית שלהם, שבעצם מכוחה הם פועלים. אז עוד לפני שנדבר על זה, אני רוצה לעשות לנו סדר ולהסביר מה זה בעצם פולמוס השמיכה, ומה זה שמיכה, וזה כבר נאמר פה כמה וכמה פעמים, אז בואו נעשה לנו קצת סדר. אז שמיכה זאת פעולה פיזית, כן? של, אנחנו פוגשים את זה בפסוקים, במקרא, שההוראה למשה היא, קח לך את יהושע בן נון, איש אשר רוח בו, ושמחת את ידך עליו. והשמיכה הפיזית הזאת, של הרב על התלמיד, היא בעצם ההתחלה של השלשלת, שלפי המסורת נמשכת באופן רציף ממשה, אבל באיזשהו שלב היא נקטעת. הסמכות המלאה של רבנים ושל בתי דין, כולל הסמכות לעונש מוות, כולל סוג מסוים של מלכות שנמצא ברקע גם של פולמוס השמיכה, ואנחנו לא נדבר עליו היום, אבל הוא אחד המוקדים של המחקר שלי. וזה גם קשור לקידוש החודש שהוזכר פה קודם, לגבי כמה מאות שנה קודם וכולי. אנחנו לא ניכנס לכל ההבדלים המשפטיים בין בית דין סמוך לבית דין לא סמוך, אבל אנחנו כן נגיד שבעצם אנחנו נמצאים באיזושהי מצוקה ברגע שהבתי דין כולם נמצאים בסמכות מוגבלת. אבל לא רק זה, אנחנו רואים, לא הבנתי? אנחנו רואים שבתקופת השלטון הרומי יש מאבק סביב השמיכה, זה סביב גזירות השמד, זה גם עניין, כן, גלילי, ויש לנו פה את אחת העדויות למאבק לנסות ולהחזיק את השמיכה, אבל באיזשהו שלב אנחנו לא יודעים בדיוק, לפחות אני לא יודעת, בדיוק לשים את האצבע על הרגע שבו היא מתפוגגת, אבל יש לנו מציאות של עולם שאין בו אף אחד סמוך. יש לזה כל מיני בעיות משפטיות מיידיות, ויש לזה השלכות במקומות שונים בעולם התמודדו עם זה אחרת, השמיכה האשכנזית מצד אחד, השאלות בספרד מצד אחר, יש גם איזשהו שינוי בספרד במהלך ימי הביניים, יש לנו טקסטים מאוד חריפים של הריבש נגד הסוג של שמיכה שהיא לא באמת שמיכה, ואנחנו כן יודעים שבתקופה מוקדמת יותר בספרד כן הייתה הסמכה מסוג מסוים. בקיצור, זה נושא שמתמודדים איתו בכל מיני מישורים, בכל מיני מקומות ובכל מיני רבדים, אבל יש לנו בעיה יותר רחבה אם אנחנו חושבים על מציאות של איזשהו עתיד שבו יש בית דין סמוך ואיזושהי גאולה, ואנחנו קצת נראה מקורות שמתייחסים לזה, שרואים גאולה כמצב שיש בו בית דין עם מלוא הסמכויות ובית דין סמוך. אנחנו צריכים איזושהי נקודת התחלה, נכון? אנחנו חזרנו לסוג של שאלת ביצה ותרנגולת. איך אפשר שאין לנו תלמיד סמוך אם אין לנו רב סמוך? אפשר שאין לנו רב סמוך אם אין לנו תלמידים סמוכים? אז אם החזון נימי הגאולה כולל כזה בית דין, המקום שבו אנחנו רואים את זה בצורה הכי מפורשת זה בכתבי הרמב״ם. הרמב״ם מתייחס לשאלה הזאת בשני מקומות שונים. זה הקטע מתוך הלכות סנהדרין, זאת אומרת ממש הלכה למעשה. והוא מציע פה איזושהי אפשרות, נראים לי הדברים, שאם הסכימו כל החכמים שבארץ ישראל, למנות דיינים ולסמוך אותם, הרי אלו סמוכים. זאת אומרת, יש איזושהי אפשרות לשבור את הביצה והתרנגולת הזאת. את המעגל הזה של הביצה והתרנגולת. בשלב מוקדם יותר, כן, הפירוש המשנה של הרמב״ם קודם לספר ההלכה שלו, הוא מפרט בצורה יותר
יותר רחבה, כי זה פירוש ולא הלכה, והוא גם מתאר את המוטיבציה. הוא כותב, כן, ואני סבור שהסנהדרין תשוב לפני התגלות המשיח, וזה יהיה מסימניו, ואמר, ואשיבה שופטייך כבראשונה ויועצייך כבתחילה, ואחרי כן יקרא לך עיר הצדק. וזה, כן, אם זה הכרונולוגיה, אז יש לנו בעיה שאנחנו אחרת, לפי שאם לא תאמר כן, לא תהיה אפשרית מציאות בית דין הגדול לעולם, נכון? אנחנו חייבים, הרמב"ם אומר בפירוש, אני חייב למצוא דרך לשבור את הקשר הזה, אנחנו חייבים למצוא דרך שיהיה אפשר לעשות את זה ולא נתקע את התהליך הזה. והאנשים צריכים להיות אלה, כך סובר הרמב"ם, שיפעילו את התהליך הזה, והוא כותב את זה פה ממש בפירוש, וזה יהיה בלי ספק כאשר יכשיר השם לבבות בני האדם וירבו בו מעשה הטוב ותגדל תשוקתם להשם ולתורתו ויתרבה יושרם לפני בו המשיח כמו שנתבאר בפסוקי המקרא. אז השורות האלה הן בעצם הבסיס, הן הנקודת התחלה של התהליך שקורה ב-1538, זה מאות שנים אחרי הרמב״ם. זה נלמד כמובן לאורך הדורות, אבל החכמים בצפת קראו את השורות האלה וזיהו את עצמם בתוכם. וזה מאוד משמעותי, ובזה אני רוצה להתמקד. אני חושבת שהמודעות העצמית הזאת, הצורה הזאת שבה הם חושבים על עצמם, היא מאוד חשובה, ואני רוצה, אני אחזור עוד רגע לדבר על זה בתוך הטקסטים שהם כתבו בעצמם, אני רק רגע רוצה לעשות איזה זום אאוט על צפת של המאה ה-16, אני אחזור על דברים שוב שנאמרו ויאמרו שוב, אבל באמת צפת של המאה ה-16 היא נמצאת באיזשהו שיא, גם מבחינה כלכלית וגם מבחינה אינטלקטואלית רוחנית, אנחנו רואים פה באמת איזשהו פיק. זאת עיר קטנה באמת, אבל היא הופכת בציר הזה בין דמשק לערי החוף, בתקופה הזאת, תחת השלטון העות'מאני, כמו שאמרתי, ש-20 שנה לפני 1538 בערך, כובש את ארץ ישראל וגם את האזור פה, צפת הופכת בתקופה הזאת להיות עיר חשובה מבחינה מנהלית. אנחנו יודעים עוד הרבה לפני גירוש ספרד שיש פה עשרות קהילות יהודיות בפיזור מאוד מאוד נדיר של המקור שממנו הם מגיעים. אנחנו פוגשים פה באמת קשת רחבה של יהודים ממקומות שונים בעולם, אבל אנחנו גם רואים בצורה מאוד מובהקת שבשנים שאחרי גירוש ספרד יש איזושהי קפיצה דמוגרפית שגם מזוהה בצורה מפורשת עם אנשים שיוצאים מחצי האי האיברי. צריך גם לזכור, ואנחנו לא תמיד זוכרים את זה, שגירוש ספרד זה לא משהו של רגע. אנחנו בעצם מדברים על 100 שנה לפני הגירוש, מגזרות קנה, 1391. בעצם יהודים עוזבים במספרים מאוד מאוד גדולים את חצי האי האיברי. המשפחה של רבי יוסף קארו, למשל, יוצאת מאזור קסטיליה לאזור פורטוגל, ככל הנראה. אנחנו מדברים על הרבה מאוד זוזות ועל קהילות שכבר קמות במידה רבה ברחבי המרחב הים תיכוני והמרחב העות'מאני ובעוד מקומות, ויש לנו את הפיק של הגירוש עצמו, שהמון אנשים יוצאים מספרד באותו רגע, אבל יש לנו תהליך מאוד מאוד ארוך גם אחר כך. אנחנו גם יודעים שפחות מעשור אחר כך היהודים בפורטוגל מכריחים אותם או להתנצר או למות, אין שם אפשרות לעזוב, והרבה מאוד מהיהודים שבוחרים לא למות ולהתנצר ברמה כזאת או אחרת של רצינות, לא רק מיד אחר כך, אלא במשך עשרות שנים, אפילו מאות שנים, אנחנו פוגשים את המשפחות האלה, יוצאות מחצי האי האיברי, והרבה מהן מגיעות לאימפריה העות'מאנית. זה תהליך ארוך מאוד, ואני לא אדבר על זה עכשיו, אבל כן, חשוב לי לציין פה שאנחנו לא מדברים על איזה רגע, זה לא סיפור של 5 דקות, זה אפילו לא סיפור של שנה, אלא תהליך מאוד דרמטי, שבו כל הקהילות היהודיות בעולם מתעצבות מחדש, וצפת בצורה מאוד מיוחדת בתוך זה. במקביל גם קורים עוד כל מיני דברים מעניינים ומיוחדים, אני ממש רק ברמז, העות'מאנים לצורך העניין ב-1526 נעצרים בשערי וינה. הכיבושים שלהם, שלמשל כוללים את האזורים של הונגריה של היום, הם מזיזים יהודים, יש קהילה של יהודים מהונגריה שהם מזיזים לסלוניקי, לדוגמה. בסדר? קורים הרבה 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 דברים מסוגים שונים, שקורים במקביל ובעצם מעצבים מחדש את המפה של העולם היהודי. אז מה שחשוב לי לגבי פולמוס השמיכה,
שהדמויות המרכזיות בו הם רבי יעקב בירב, שהוא היה זה שהשותפים בצפת סמכו, בעצם התלמידים שלו, התלמידים החברים שלו, כולל רבי יוסף קארו, שעוד הספיק להיות תלמיד שלו גם במצרים. הרלבך, שהיה מחכמי ירושלים, הוא הדמות המשמעותית כנגדם, ובעצם הרבה מאוד מהמידע שיש לנו על פולמוס הסמיכה הוא בעצם מתוך הספר שלו. הוא זה שפרסם גם את התעודה שאנחנו נסתכל עליה עוד רגע, שהיא התעודה שכתבו אנשי צפת. אני רואה שזה לא הצבע, בחירה טובה של צבעים. אני מקווה שאתם רואים משהו, אבל זה בעצם שולשלת הסמיכה שאנחנו יודעים עליה. רבי יוסף קארו היה אחד הסמוכים הראשונים, ואנחנו גם יודעים שהוא המשיך ושמח תלמידים אחריו. אחת הנקודות שחשובה בעיניי מאוד, ואני אדבר עליה עכשיו רק קצת, אבל יש עוד לומר על זה, היא שרבי יוסף קארו, להבנתי, המשיך לחשוב על הסמיכה כאפשרות ריאלית, ובניגוד לתיאור שהרבה פעמים מדברים על הסמיכה בצפת, בתור איזה ניסיון מפואר שקשל והתפרק ויש איזה שבר אחריו, בפועל זה לא האופן שבו זה נחווה. זה היה איזשהו ניסיון, לא משנה, זה רק שמות, אם את רוצה אני אעבור איתך על זה, ואני למדתי לא להשתמש בלבן. אני מקווה שזה בסדר בשקופיות הבאות. אז אני חושבת שמה שבהיסטוריוגרפיה במאה ה-20 נחשב לכישלון צורב ולאיזושהי מכה של כישלון הסמיכה, לא נחווה ככה במאה ה-16, ואני חושבת שזה משמעותי. אז אנחנו מדברים בעצם על ירושלים מול צפת, זה דוגמה, סליחה, הנה. זו דוגמה למשל מהבית יוסף לחושן משפט, שבה רבי יוסף קארו כותב בפירוש דברים מאוד מאוד דומים לרמב״ם, כן? ואפשר, דעה שתנה מי, אפשר להימצא סמוכים על פי מה שכתב הרמב״ם ז"ל בפרק ד' מלכות סנהדרין, והוא מצטט אותו. וכבר כתב כיוצא בזה הרשב"א, זה עשרות שנים אחר כך, אפילו העריכה הראשונית של בית יוסף, שלא לדבר על העריכה החוזרת וההדפסה, הם הרבה אחרי 1538, ורבי יוסף קארו עדיין ממשיך ומצטט את זה בתור אפשרות ריאלית. אז ירושלים וצפת הם בעצם שתי, אתם רואים פה זה מפה, אתם רואים לפי גודל האוכלוסייה, בעצם הם שתי הערים עם הריכוזים היהודיים המשמעותיים, והעימות בעצם בין בתי הדין מתנהל בצומת הזה. אני רוצה שאנחנו נקדיש את שאר הזמן שיש לנו בעצם לקרוא חלק מהטקסט, אני מקווה שזה קריא, לפחות הצהוב, את הטקסט שנשלח מצפת, אני אגיד את הדברים החשובים בכל. אוקיי, אין עם אחד, חמש דקות, כן. הטקסט הזה, אני אתמקד בקטעים הצהובים, לא, ההפך. זה המקסימום כנראה. טוב, הקטעים הצהובים בעצם שמרקרתי, יש בהם את התיאור של צפת בתוך הטקסט הזה, שהוא הטקסט שמסביר בעצם את המוטיבציה, והוא נשלח לחכמי ירושלים כדי לתאר את התהליך שהם כבר ביצעו. הם בעצם לא חיכו, לא שאלו, יצרו הסמכה. ובעצם הודיעו עליה, וכמובן, כאמור, זה נתקל בהתנגדות, אבל הניסוחים שלהם מאוד חשובים לי. ויביאנו אל המקום הזה, אשר בחר בו, ואל העיר שנקרא שמו עליה, וייתן לנו יתד במקום קודשו. על כן, על כל דברי ההיגרת הזאת וכו', אני רוצה רגע להיכנס, בדומה למה ש... יאיר עשה קודם, להיכנס למקורות, לפסוקים האלה, ששולחים אותנו בעצם, קודם כל, לפסוקים מדניאל, כן? העיר אשר נקרא שמו עליה, שבפשטות, ואני חושבת ששוב, בציר הזה של צפת וירושלים, שבפשטות לא מדברת על צפת, נכון? וגם בעזרה, אנחנו מדברים פה בפירוש, כן? יש פה בפירוש יהודה וירושלים, נכון? והפסוק הזה, שיש פה המשפט הזה, והמעשה הצדקה והשלום הזה, תחילה וראש לפדיון נפשנו, שוב אנחנו ממש שומעים את הרמב״ם, ולהיותנו עותרת תפארת ביד השם וצניף מלוכה ביד אלוהינו, שולח אותנו למה שהיה ההפטרה השבת, ההפטרה השביעית משבת דנחמתה,
זאת אומרת, השיא של התהליך שאנחנו הולכים מתשעה באב עד ערב, כן, זה היה הפטרה של השבוע. אנחנו הולכים ומתקדמים אל עבר הגאולה, והפסוקים שיש פה מדברים, ולכן הבאתי את הכל, מדברים גם על הצדקה, כן? למען ציון לא יחשה ולמען ירושלים לא ישקוט, עד אשר יצא כנוג הצדקה וישועתה כלפיד יבער וכולי. והנה הפסוק, הנה הפסוק שלנו, כן? והיית עטרת תפארת ביד השם, מצניף מנוחה ביד כף אלוהיך, לא יאמר לך עוד עזובה ולארצך עוד לא יאמר עוד שממה. יש לנו פה את המסוס חתן על כלה יסיס עלייך אלוהיך. הפרק הזה וגם הפרקים האחרים של השבת עיניכם, את הרבה משפטים בתוך לך דודי, כל הזמן חוזרים לפה. זאת אומרת, הפרקים האלה שהם פרקי הנבואות הנחמה יושבים ברקע, ואנחנו פשוט רואים בצורה מאוד מאוד חזקה, ויש פה, כן, מי שמסתכל על זה יכול לראות שירושלים בפירוש אנחנו חוזרים ומתייחסים אליה. וגם הפסוק בסוף, כן, וזה הפסוק שראינו שכבר גם הרמב״ם ציטט, מחזיר אותנו שוב לפסוק ציון במשפט תפדה ושווה בצדקה, שאותו הם לא מצטטים, שוב מישעיהו. ואנחנו בעצם רואים פה איזשהו דימוי, אנחנו רואים פה איזשהו דימוי שמחבר בצורה מאוד מאוד חזקה את כל השפה על ירושלים ואת כל הרעיונות שאנחנו יודעים על גאולה ועל ירושלים כמקום של גאולה לחוויה של אנשי צפת לגבי עצמם. הם לא עושים הפרדה, ואני חושבת שגם על רקע זה, אני מסיימת, צריך להבין את מה שנראה כמו הפתעה שלהם מהתגובה של אנשי ירושלים. הם לא חווים את זה כאיזה ניתוק, אלא כמו איזה רצף אחד כזה שבו הם בתפיסה העצמית שלהם ירושלים. אנחנו רואים משהו דומה לזה, זה השוט הראשון באבקת רוחל, ממש סימן א', ושב את שבותם וקיבצה מאפסי ארץ, אחד מעיר ושני משפחה אל ארץ הצבי, ונתיישבו בעיר צפת, צבי לכל הארצות. עוד פעם, קרם השם בית ישראל, יפה הפנאים, פרחה הגפן, הנצו מרימונים, וגם פה, מגדל עוז, בנו לתלפיות, כל מיני פסוקים שאנחנו מכירים מנבואות ישעיהו במידה רבה, ולא רק, שמתארים את הגאולה ומתארים את ירושלים. וכשאנשי צפת, שוב, הרבה לפני הפרסום שלהם בעולם, מתארים את החוויה העצמית שלהם לגבי המקום שהם חיים בו, אלה הפסוקים שבהם הם משתמשים. והניסוח הזה של הרמב״ם, וזה יהיה בלי ספק, כאשר הכשיר השם ניבות בני אדם וירבו במעשה הטוב ותגדל תשוקתם וכולי, זה האופן שבו הם חושבים על עצמם בתוך הדבר הזה, כן, מין כזה, אל תגידו יום יבואו, אביאו את היום, כן, יש פה איזה תודעה, שוב, מאוד מאוד שונה מהתפיסה של הרלבח. בסופו של דבר השאלה הזאת, האם האנשים אמורים לפעול, או שזה משהו שאמור לקרות, כן, איזשהו פתרון דאוס אקס מכינה, כן, יש איזה, האם הם יכולים לעשות את זה, והם חייבים לעשות את זה, והגאולה בעצם תלויה במעשה שלהם, או שזה משהו שיקרה בדרך אחרת, היא בשורש המחלוקת על השמיכה. וכמו שפתחתי ואמרתי, אני לא חושבת, ואני חושבת שהנתונים, המקורות שלנו מראים, שהם לא חוו את העובדה שזה לא הצליח בתור כישלון באופן שבו ההיסטוריוגרפיה במאה ה-20 דיברה על זה, בין היתר סביב הקמת המדינה ושאלות לגבי חידוש פרקטי של הסנהדרין, אלא הם חוו את זה בתור משהו שהם ניסו, עוד לא קרה, אבל הוא עדיין אפשרות, כמו שראינו בדברים של רבי יוסף קארו. תודה רבה. מורותיי, מוריי, גבירותיי ורבותיי, אז בזכות הנהגתה המרתקת של שולמית, הדבקנו את הפער, ואנחנו מיד נוכל לצאת להפסקת צהריים. שתי הודעות חשובות. האחת, אהרון בוצר הוא מנהל הפרויקט החשוב בצפת שנקרא לבנות ולהיבנות. אנחנו מחר נסייר שם, אבל בפרויקט הזה או במפעל העצום הזה שנקרא בית הקהל, יש חיזיון אור קולי חדש ביותר שאהרון בוצר מזמין את כולנו הלילה
בין השעה 8:00 ל-9:30 הוא יפתח חינם אין כסף, אני צודק, נכון? כן? אהרון בוצר יפתח את בית הקהל לקהל הרחב של קהל הכנס, וחזקה על כולכם ומי ששעתו פנויה ללכת ולראות את החיזיון המרתק שהוא יצר שם במקום הזה. אז זאת הודעה ראשונה. הודעה שנייה, ארוחת הצהריים. וארוחת הצהריים היא מזנון חלבי כשר אשר נמצא בקפיטריה, ואני מכריז על הפסקת צהריים עד השעה, תזכירו לי, עד השעה 12:45, אז נחדש את המושבים.